בעצם המרכזי של המפגש. אני מנצלת, כן, תמיד אנחנו מתחילות, נזכרות להקליט כמה דקות לאחר הפתיחה. אז אני רק אסביר כמה מילים בפתיחה, ולאחר מכן ניתן לאנשי נשות המקצוע לדבר. קודם כל, אני אסביר שבחרנו לקיים את המפגש במועד הזה, כי אנחנו נמצאים בעיצומו של שבוע חיות הבר, ושקד תכף תספר על זה בהרחבה, וגם בתקופה שבה העיריות וגורמים נוספים, הרשויות המקומיות, מבצעות ומבצעים גיזומים, קצת מאוחר, אבל זה כבר התחילו, אבל מבצעים גיזום, וזה ממש התקופה והזמן שבו אפשר עדיין להשפיע ולשנות ולהתאים את נהלי העבודה ואופן העבודה לתובנות שנשמע במפגש הזה. אני אגיד ככה לקראת, לפני שנתחיל, שאנחנו בפורום ה-15 מאמינים, אני מזכירה שהעיר היא הפתרון למשבר האקלים, וחלק מזה זה הקשר, ושמירה על הקשר בין העיר לכפר ובין העיר לשטחים הפתוחים, אבל אי אפשר להתעלם מזה, וצריך להגיד לתהליכי האיור לאורך השנים כן הייתה השפעה קריטית על הדחיקה של מגוון ביולוגי בבעלי חיים ובחיות בר בפרט, וזה קורה כמובן גם בכפר, אבל גם ובעיקר בעיר. ומעבר לזה שזה דחק את בעלי החיים, אנחנו גם לפעמים, זה גרם להרחקתם מעצמנו, אנחנו לפעמים בעיר, מדברת ככה עכשיו בכובע של פורום ה-15, שומעים את התנים בלילה, או רואים את האלפים עפים מעלינו, לפעמים את חלקנו זה אפילו מגעיל, ואני יכולה להבין את חלקנו שמרגישים ככה, במצבים מסוימים באמת נוצרים נפגעים אפילו, שפוגעים בחיים העירוניים, אני יכולה להבין הורים שמפחדים ככה מחזיר בר ברחוב, זה לא משהו שאפשר להתעלם ממנו. אבל אנחנו חייבים להזכיר שהדברים האלה, המקרה הקיצון האלה, הם לא מייצגים את רוב החיים לצד בעלי החיים, ולהפך, הם בעצם שמים את הספוטלייט על הבעיה. אנחנו יודעים שבסופו של דבר, עיר שטובה לבעלי החיים היא עיר שטובה גם לאנשים, יותר בריאה גם לאנשים. והאתגר שלנו עכשיו, שכולנו ביחד, זה לשמר ולשלב את הטבע בעיר, ובמיוחד ביישובים העירוניים, שזו הנקודת המבט שלנו, לשמור על איזון מושכל, ממש לא פשוט. אנחנו גם נזכיר שרוב בעלי החיים הם בעיר במיוחד, כן? שוב, תכף תדבר חברתי מהמועצות האזוריות, הם נסתרים מעינינו, רוב מגוון ביולוגי, ולכן גם הפגיעה בהם בעיר נסתרת מעינינו, וגם על זה נשמע היום. וכן, כרשות מקומית, ונדברת שנייה בראש של כובע של העיריות, גם יש השפעה רבה על העניין הזה, זה עניין שחוצה מחלקות, אנחנו נשמע על זה היום מהרשויות המקומיות, התכנון העירוני, התשתיות, הגינון, התחזוקה, אבל גם האופן שבו אנחנו בונים את הנכסים שלנו, של העיר, מוסדות הציבור שלנו, הפארקים שלנו, אפילו יהיה התנועה שלנו, יכולים להיות חלק מהמארג של הטבע העירוני, שקושר בינינו לבין בעלי חיים. היום נשמע מהגורמים, או סליחה על רעשי הרקע, המומחים והמתמחים בתחום, גם מהחברה האזרחית, גם ברשויות המקומיות, וגם ברשויות הטבע והגנים, ואני אסיים את דבריי בהשתתפות בצערה של רשות הטבע והגנים, בצערם של חובבי הטבע והסביבה בכלל, כולם באבלם על אוהד יהלומי, שניהל את מרחב הדרום של הסיירת הארוכה ברשות הטבע והגנים. אנחנו באמת, זה אובדן קשה, ואנחנו מחבקים את המשפחה ואת הרשות. ובמעבר אחד, לצערי, אני רוצה להעביר את השרביט ואת המיקרופון לחברתי הילה אקרמן, מנהלת אגף סביבה וחקלאות במרכז השלטון האזורי, ושותפה רבת שנים. הילה, אלייך. אז תודה רבה מאיה, ואני באמת שמחה לראות פה את כולם. אז ככה אני אגיד בהקשר של הוובינר היום, שבשנים האחרונות, ככל שאני מעמיקה בידע המקצועי, אז נראה שהנושא הזה הוא די מורכב, יש לו שיקולים רבים ולא חף מקונפליקטים. וכל מי שנמצא היום איתנו בוובינר וגם מי שלא, למעשה אין לנו אינטרס לפגוע בבעלי חיים ובאנשים, כולנו מסכימים על זה, אבל נראה שיש גם נושא של חוסר מודעות וגם, כמו שאמרתי קודם, לא מעט מורכבויות. למשל, שאחת העונות הטובות לגיזום זה דווקא סוף החורף, שהיא במקרה גם עונת הכינון, ונדבר על הנושא של הגוזלים עוד מעט. אז חלק מאותם גוזלים הם גם מהווים לפעמים מפגע ביישובים, ואין לזה מענה. יש לנו מחסור גם באנשי מקצוע, ותחלופה רבה של אנשי מקצוע, זה עוד ככה אתגר, ויש לנו אתגרים נוספים. אנחנו יודעים שלדעתי, כן, תגידו לי מה אתם חושבים, אבל נראה לי שגוזמים אוהבים לגזום, ולפעמים כשאני מסתובבת בכל מיני מקומות, אז אני רואה
שהגוזמים ככה לפעמים התלהבו וגזמו ככה שנשאר רק גזע עירום עם עוד ככה ענפים, ואז אני שואלת את עצמי, רגע, זה אני שלא מבינה מספיק בגיזום, או שהגוזם קצת התלהב, או שהוא צריך אולי ללכת להוציא אגרסיות בשיעור בוקסינג או דרך אחרת. ונקודה נוספת למועצות האזוריות, כי חברתי קצת דיברה על נושא של ערים, בניגוד לעיריות שבאמת עוסקות בנושא של הגינון והגיזום באופן משמעותי, ולרוב המחלקות בעיריות יש מחלקות גינון ככה לתפארת, אז במרחב הכפרי העיסוק בנושא של הגינון והגיזום הוא טיפה או אפילו הרבה יותר שונה, בעיקר בגלל הנושא של הדו-רובדיות. אז כשאנחנו יוצאים מהעיר, באמת כל הגינון והגיזום זה באחריות הרשות המקומית, אבל ביישובים הכפריים, או לפחות ברובם, מי שעוסק בנושא של הגינון והגיזום זה בעצם היישובים עצמם. הם מעסיקים את הגננים, הם גם מנחים אותם מה לעשות, ולרוב, כן, לא תמיד, אבל הרבה פעמים המועצה פחות מעורבת. זה כמובן יתרון וגם חיסרון. אבל זה הופך את כל המהלך הזה של גינון וגיזום בר קיימא להרבה יותר מורכב. צריך להגיע בפועל לכל אותם אנשים שפועלים ביישובים שלנו, ולכן כל מהלך כזה דורש תשומות די גדולות. מועצה שיש לה 20 או 30 יישובים צריכה לעבוד גם ברמה הפרטנית וגם ברמה האזורית, ובאמת להגיע לכולם. עכשיו, אני תמיד חשבתי שמבחינת האחריות של המועצה אז היא מצומצמת יותר, אבל אני כן רוצה לשתף אתכם ככה שברקע לוובינר הזה, קיימתי ישיבה עם הקואליציה להגנה על חיות בר, והקואליציה מורכבת מהרבה ארגונים, ואחד הארגונים בקואליציה סיפר לי שהנושא הזה גם חשוב מאוד במועצות האזוריות, כי אחד היישובים באחת המועצות עשתה איזשהו גיזום שכן פגע בחיות הבר, ובסופו של דבר מי שנאלץ לשלם ולהיות מעורב בתביעה זה המועצה האזורית. זה מאוד הפתיע אותי, אבל מה שזה אומר, שגם המועצות חייבות להבין את החלק שלהם בסיפור הזה, ומעבר לעניין הסביבתי, יש כאן היבטים חוקיים שקשורים לחוק להגנה על חיות הבר, ובסוף גם לא פחות חשוב היבטים כלכליים. לכן כל מי שנמצא איתנו כאן בוובינר, חשוב שידע את הדברים שיעלו היום, וגם יעביר אותם כמובן לאנשי מקצוע נוספים שלא נמצאים איתנו. ולבסוף, לפני שנמשיך הלאה, אני באמת רוצה להודות לכל השותפות והשותפים כאן בוובינר. קודם כל, להדס ומאיה מפורום ה-15, שאנחנו עובדים צמוד ביחד בהרבה נושאים, לשקד והשותפים הנוספים מהקואליציה למען חיות בר, לכל המרצים שהגיעו היום, ולכם שהגעתם לפה להקשיב, אז שבאמת מקווה שיהיה לנו מעניין ונלמד דברים חדשים, ותודה שהגעתם. תודה שלום, עינה, וכן, בוא נעביר ישר לשקד בלי עיכובים נוספים. שלום, אז שלום לכולם, ובאמת אני מאוד מתרגשת מהמפגש הזה, ובאמת האפשרות לחשוף אתכם ברשויות המקומיות, בין אם הם מועצות ובין אם ערים, בנושא הזה של איך אפשר לשמור יותר על חיות הבר בעצם בעיר בהקשרים של גינון וגיזום. אני רוצה כן להראות רגע, אנחנו נמצאים בתוך שבוע חיות בר, שזה בעצם, אתמול התקיים יום חיות הבר העולמי, או בינלאומי שהאו"ם קבע, שבעצם המטרה שלו לעודד מודעות לחיות הבר ולשמירה עליהן, בגלל שכמו שאני מניחה שכולכם יודעים, המצב חמור בכל העולם, כל העולם אנחנו מדברים על הרבה מאוד בעיות והכחדות של מינים וקטינה של אוכלוסיות, וכמובן פגיעה בחיות הבר עצמן, וגם פה בישראל המאוד מאוד צפופה. אז זה כמובן בעיה עוד יותר ככה בולטת, ומהמקום הזה החלטנו לארגן, קואליציה למען חיות בר החליטה לארגן שבוע של פעילויות בנושא של חיות בר, שרובו מוקדש לבתי הספר להעלאת מודעות, והיה חשוב גם לבוא ולדבר איתכם, אנשים מקצועיים בתוך הרשויות שבעצם יכולים להשפיע באופן הכי ישיר. אז אתם מוזמנים גם להכיר, ואם מעניין אתכם אני אשלח פה תכף קישור, ויכולים גם להיכנס להרצאות עם המשפחות שלכם, או דברים כאלה שיום אחר הצהריים הרצאה
מעניינת וכן הלאה. ובאמת להראות רגע מה זה הקואליציה למען חיות בר, אני לא אגיד הרבה, אבל שבאמת יש הרבה מאוד שותפים גורמים, יש פה גם רשות הטבע והגנים שותפה לשבוע הזה, וגם משרד החינוך, זה סביב השבוע, ובאמת הרבה מאוד ארגונים אזרחיים שפועלים למען חיות בר, ושחברו ביחד, כי הסוגיה והבעיה היא גדולה ממה שכל אחד יכול להתמודד לבד, ואתם תפגשו קצת טעימות מתוך הקואליציה היום. אז זהו, תודה רבה, נעביר לדוברים שלנו. שלומית, נכון? היי, שלום. נציג את שלומית בצורה מסודרת. נשמע עכשיו משלומית ליפשיץ, מנהלת שותפה במרכז לטיפוח ציפורי הבר בחצר הבית, שבכלל תציג לנו את קהל היעד, על מי אנחנו רוצות לשמור. שלומית, זה בסדר, אני רק עכשיו מחפשת את המצגת, סליחה, היה לי פה איזו תקלה והייתי צריכה ממש ברגע האחרון לעבור מחשב. אין בעיה, שלומית, אז בואי בינתיים תתארגני, אל תשכחי לעשות שיתוף של המסך, וננצל את ההזדמנות כדי להראות לכם, אם תסתכלו בצ'אט, קודם כל הצ'אט שלנו הוא פעיל ונועד לכן ולכם, אז תרגישו חופשיות להעלות שאלות, הצעות, רעיונות, דיונים, המרצות והמרצים גם אולי, גם אם לא הספיקו לענות על כל השאלות בזמן אמת, אולי יוכלו גם להשיב בצ'אט. העלינו דוגמה למשל לפרסום שהוציאה משהו שבוע עיריית תל אביב-יפו לגבי שמירה על הציפורים בעיר בעונות הכינון, וזה פשוט במקרה מה שתפס את עינינו, אבל אם יש עוד פרסומים כאלה, אנחנו ממש נשמח אם תשתפו אותנו, כדי שבאמת העיריות ורשויות אחרות יוכלו להיעזר בחומר הזה ולייצר חומרים נוספים ודוגמאות נוספות לפעילויות. אז זאת ההזדמנות שלכם לשתף. אני מציעה שתעברו לדובר אחר, אני לא מצליחה למצוא את המצגת בינתיים, זה מחשב שאני לא מכירה. רואים את המצגת שלך, היא פתוחה. אני מדברת איתך, אני רגע מתקשרת. אוקיי, מצוין. אז אנחנו רואים את המצגת שלך, היא כבר פתוחה באחד השניות. כן, פתוחה. פה מצד שמאל, השנית השנייה משמאל, ונראה לי שאת כבר מסודרת. או למעלה, למעלה, לא, למעלה, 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 שמאל, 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 שמאל. אני לא יודעת מה מדובר. את רואה שיש לך ריבוע צהוב למעלה, כן? קצת ימינה? כן, אנחנו עושים בעיות טכניות לכולם, אבל הנה. וואו, סרטן שקד. אוקיי. עכשיו רואים אותה? את יכולה ללחוץ על צפייה במצגת ואנחנו נראה. קצת שמאל למעלה. קצת שמאל למעלה. אני אעבור ככה כי אני לא יודעת איזה כפתור אני צריכה ללחוץ. סליחה על האתגורים הטכנולוגיים, זה מחשב שאני לא מכירה. אנחנו רואות העיקר שנשמע אותך, בסדר? יותר חשוב שנשמע אותך ונראה את זה. בסדר, אז באמת אני רוצה לדבר על השפעות של גיזום בגינה על ציפורים ועל חיות אחרות. רק עכשיו איך אני הולכת לשקופית הבאה, בואו נראה. כי אני לא על מצב מצגת ואני לא יודעת איך לעבור למצב מצגת פה. את צריכה פשוט לעשות למטה, עם החיצים למטה, לדעתי זה יעזור, זה יעבוד. אוקיי, תודה. אז באמת אנחנו יודעים שיש הרבה נזקים אקולוגיים שיכולים להיות מגיזום של עצים, למשל פגיעה בכינון ומחסה של בעלי חיים, על זה אני ארחיב תכף. גיזום של ענפים יכול להרוס קינים, יכול להרוס מקומות שבהם נמצאים עטלפים וחרקים, ולהפוך את הסביבה גם אם הם לא קרטו, אבל זה חושף בעלי חיים לטריפה. יש פה גם פגיעה במקורות מזון, כי הגיזום מסיר עלים, פרחים, פירות, מצמצם כמות מזון, שזמינה לציפורים ולבעלי חיים אחרים, שגם משמשים מזון לציפורים. חשיפה כמובן של הצמח היא גורמת לנזק, להתחממות, ליובש, וככה גם נפגעים בעלי חיים ומקורות מזון. זה לא נראה טוב. אז אני רק אגיד שמה שהשקופית הזאת אומרת, שיש גם תועלות מאקולוגיות מגיזום של עצים, למשל ברגע שאנחנו גוזמים, יותר אור נכנס, זה מאפשר לנו יותר צימוח של מגוון של צמחים, אולי סבוניים ואחרים, שהם גם מהווים מקור מזון לכל שרשרת המזון, ככה שזה לא רק רע לגזום עצים, כמובן צריך לגזום בדרך הנכונה, ולעשות את זה בצורה מאוזנת. ההרצאה שלי פה בעיקר תתמקד על הנושא של הכינון, איזה ציפורים
מקננות, והגיזום עשוי להרוס להם את המקומות כינון, או אפילו את הכינים עצמם. יש הרבה טעויות לגבי כינון. אנחנו יודעים שהסוס ישן בעורבה, והכלב ישן במלונה, הפרה ישנה ברפת, והציפור ישנה איפה? לא רואה פה את הצ'אט, אבל כמובן שהיא לא ישנה בקן. רוב הציפורים לא ישנות בקן. זה כמובן טעות נפוצה, שחושבים שהקן הוא הבית. הקן הוא לא הבית, הקן הוא המקום שהציפור בעצם מגדלת את הגוזלים, סוג של רחם או של הריסה, ולרוב ברגע שהיא מסיימת את התהליך הזה של הגידול של הגוזלים, היא עוזבת את הקן. הוא כבר לא משמש אותה, היא נוטשת אותו. אז תהליך הכינון הוא באמת תהליך שהוא תהליך עונתי, הוא קורה רק בתקופה מסוימת בשנה, לרוב. כל דבר שאני אומרת יש לו תמיד יוצאים מן הכלל. הוא מתחיל בעקבות התארכות שעות האור, דבר שיוצר מצב של הפרשת הורמונים במוח הציפור, שגורמות לכל תהליך של התפתחות הגונדות, אברי הרבייה, השחלות, האשכים אצל ציפורים, ומתחיל תהליך הכינון שלרוב מתחיל בשירה ובתפיסת טריטוריה, ובהמשך הוא ממשיך ביצירת זיווג, אם עדיין אין זיווג, בניית קן, נטלת ביצים וכל התהליך. מכיוון שזה הכל קורה עקב התארכות שעות האור, אז אנחנו יודעים שהמועד שבו הציפורים מקננות הוא כמובן תמיד מתחיל באביב, ומסתיים ככה במהלך הקיץ. אז כאמור, הכינון מתחיל תמיד בתפיסת טריטוריה. סך הכל תהליך של כינון הוא בין 35 ל-51 יום, מהרגע שבו הם מתחילים לבנות את הקן, עד הזמן שבו הגוזלים פורחים מהקן. יש פה פירוט של כמה זמן לוקח כל שלב, אתם יכולים לראות 7 עד 10 ימים בניית קן, ב5 עד 7 ימים הטלת ביצים, 12 עד 14 ימים דגירה, ו14 עד 20 ימים גידול גוזלים עד הפריחה. כל זה אגב נכון לגבי ציפורי שיר קטנות, ככל שהציפור יותר גדולה, נאמר עורב, אז כל שלב לוקח קצת יותר ימים. מה שחשוב לנו לדעת גם שרוב הציפורים מקננות מספר פעמים. כן, לפעמים פעמיים, אפילו 3, אם הכל הולך כשורה, הם מקננו אפילו 3 פעמים בעונה, וישלימו 3 מחזורי דגירה, אבל לרוב כל הכינון הזה מסתיים בכל היותר עד סוף יולי, לפעמים נכנס לאוגוסט, זה התקופה שבה הציפורים מקננות. אז כאמור, כל ציפור יש לה את הקן הייחודי שלה, שהצורה שלו היא בונה, היא לרוב בונה אותו מחדש כל שנה, זאת אומרת, קינים ישנים שנותרו אחרי אוגוסט על העץ, זה לא נורא אם נהרוס אותם, חשוב שלא נהרוס אותם לפני זה, כי עדיין הם משמשים. אז פה אנחנו רואים קן של שחרור, כאמור התהליך מתחיל עם ההזדווגות, הזכרתי את זה כבר קודם, לא, הוא נמשך עם ההזדווגות, התהליך מתחיל קודם עם הבנייה של הקן, כאשר הם מטילים ביצה, כל יום מוטלת ביצה, זאת אומרת שאנחנו מוצאים איזה קן על עץ ויש פה רק ביצה אחת ואנחנו לא הורים מסביב, אנחנו עשויים לחשוב שהקן הזה נטוש, אבל לא, זה קן שהוא בתהליך של הטלת ביצים, במיוחד אם זה קורה לנו במהלך החודשים, מרץ, אפריל, מאי, כל יום תתווסף ביצה, עד שיגמרו את כל מה שנקרא, את כל הבריחה, את כל התטולה, אז מתחילים לדגור, וכאמור 12 יום עד הפקיעה. את הגוזלים מאכילים, כל הציפורים, חוץ מהיונאיים שזה סיפור אחר, מאכילות בכל מיני חרקים שמוצאות בסביבה, בדרך כלל בקרבת הקן, כל מיני, פה רואים עם גמל שלמה, אבל הרבה מאוד זחלים של פרפרים, וכל מיני שנחשבים אפילו מזיקים, אבל גם עכבישים, וזה מצוין לגינה, וכמובן חשוב מאוד לציפורים שיהיה לנו בגינה את היצורים האלה, שיהיה מספיק צמחים. עכשיו, אם ניכנס יותר לדקויות, איפה נמצאים הקינים של הציפורים ואיך הם עשויים להינזק, יש פה תמונה שלקוחה מאתר מקום מפגש של אסף בן דוד, שיש אצלו מגדיר קינים חלקי, ובואו נעבור ונראה באמת איזה ציפורים מקננות ועשויות להיפגע. אז הנקר מקנן תמיד בגזעים של עצים, אם נכרות את הגזע של העץ, או ענף מאוד מרכזי שבו הוא בנה את הקן, זה כמובן עשוי להינזק. שימו לב, יש פה חתך יפה בקן של נקר, ואנחנו יכולים לראות איך בעצם נראה הקן של הנקר, הוא נמצא בעצם בערך 20 סנטימטר יותר נמוך מהמקום של
חור שהוא יוצר בעץ. אגב, הנקר, בשונה מרוב הציפורים שאמרתי שלא משתמשות בקן, הוא כן ישן בקן. יש תמיד יוצאים מן הכלל. עכשיו, החור הזה שהנקר מייצר בעץ, משמש אחר כך להרבה מאוד ציפורים, מה שנקרא שימוש משני. הן מוצאות את החור ומשתמשות בו לכינון, למשל, דוכיפת הרבה פעמים תקנן בקן נטוש של נקר, אם כי יכולה גם כן למצוא חור אחר בעץ, כמו בעצי זית שיש לפעמים כל מיני חורים. הירגזי אותו דבר, ישמח להשתמש בקן נטוש של נקר ולקנן בו. רערות, גם דרורים לפעמים, ישתמשו בקינים האלה כמקום נהדר לכינון של עצמם, ולכן אם אנחנו הורסים, זה כמובן, אם כורתים לא יהיה להם איפה לקנן. התוכי הנזירי, שוב אני לא נכנס פה לדקיות שמי פולש מי לא, רק מי מקנן ועשוי להינזק, הם בשונה מהדררות שהן נראות מאוד דומות להם, מקננים בעצים גבוהים, לרוב אורנים או דקלים. פה אנחנו רואים קן יפה של תוכי נזירי, ושוב בדומה לנקר הם אגב משתמשים בו כל השנה, מתחזקים אותו כל השנה, ישנים בו כל השנה, אבל הדגירה לא כל השנה, הדגירה רק בעונת הכינון, ואם אנחנו נשאל איפה נמצא בעץ, לרוב זה במרום העץ. עורב אפור בונה קן גדול תמיד במרומי העץ, כמו שמסומן פה בסקיצה מצד שמאל. בשונה ממה שאמרתי קודם, דווקא עורבים, כן חוזרים כל שנה לאותו קן, זה קן ענק, חבל לבנות אותו מחדש כל שנה, הם נעזרים במצע שהם כבר בנו בשנים קודמות, מוסיפים עוד כמה ענפים ומקננים בו. לכן, שוב, אם אנחנו רוצים לשמור על אוכלוסיית העורבים, וזו שאלה, אז אנחנו כמובן נשמור על הקן של העורב. אגב, בקן של עורב יש הרבה פעמים כינונים משניים, למשל בזים מקננים בקינים של עורבים, ינשופים מקננים בקינים של עורבים, אז כדאי לנו לשמור. עורבנים דומים, עושים קן גדול, קצת יותר קטן משל עורב, וקצת יותר נמוך בעץ, והם בונים מחדש כל שנה. חוכיות, ציפור כל כך נחמדה, אחת הסיבות אולי שהיא נעלמת, חוץ מהיעלמות בתי גידול וציד, שהיא נוהגת לבנות את הקן שלה ממש בקצה, בקצות ענפים, די חשוף, ואז היא כמובן חשופה מאוד לטריפה, על ידי עורבנים, בזים, מיינות, מי שטורף אותה, ואולי זו אחת הסיבות שהיא נעלמת, אבל כמובן שאם אנחנו רואים קן של חוכית, חשוב שנשמור עליו. ירקון מאותה משפחה של החוכית, בונה אבל במקום קצת יותר חסוי, מאוד מאוד אוהב עצי ברוש, מי שמכיר ירקון יודע שעץ ברוש וירקון זה ממש שווה אחד לשני, בדרך כלל ככה יותר בתוך העלווה של העץ. פשושים, פשושים זה אחת מהציפורים שממש נפגעות כתוצאה מגיזומים וכיסוכים של בני אדם, במיוחד בגלל שהם נוהגים לקנן הרבה בתוך הצמחייה החד שנתית, למשל בתוך שדה חרציות, אנחנו הרבה פעמים נמצא קן של פשוש, כמו שאנחנו רואים פה מצד שמאל למעלה, וכשאנחנו מכסחים את השדה מוקדם מדי, אנחנו בהחלט עשויים לכסח בתוך השדה גם כמה קינים של פשושים, וזה יהיה חבל מאוד, אז כדאי לנו לאחר ככל שאנחנו יכולים את הכיסוחים שאנחנו עושים לקראת ל"ג בעומר. צופיות, ציפורים שנפוצות בחצר, אוהבות לקנן תמיד, לתלות את הקן שלהם, או בחלל שיש בעלווה של עץ, או מאחורי מטפס, ושוב, קן שדי אפשר לראות אותו וכדאי לשמור אותו. בולבולים, ציפור נפוצה, הוא עושה את הקן שלה בדרך כלל לא גבוה מדי, בתוך החלק היותר תחתון של העץ, או בשיחים גבוהים, ושחרורים קרוב לגזע של העץ, בדרך כלל במסעף ענפים, כן מאוד גדול ומסיבי, אבל הן בונות אותו מחדש שנה אחרי שנה. שוב, כדאי לנו מאוד להקפיד ולא להרוס להם את הכינונים, שחרורים זה לא ציפורים שככה מובן מאליו שיש לנו אותם בחצר. תורים מצויים, תורי צווארון, גם כן נוהגים לקנן על מסעף של ענפים בתוך העץ. תורים מצויים, אנחנו יודעים שזה ציפור שממש כמעט בסכנת הכחדה אם לא כבר, וחשוב מאוד לשמור על הקינים האלה ולא להרוס אותם. זהו, מידע נוסף אפשר למצוא באתר של ציפורי הבר בחצר, במדור נגינה מזמינה, תת מדור כינון, וכמובן אפשר לפנות אליי באופן אישי, ותודה רבה על הזמן, וסליחה על כל הבעיות הטכנולוגיות בהתחלה.
שלומית, אני חייבת להגיד לך, זה היה ממש מרתק, ושתדעי רק ביום שבת האחרון למדתי על ההבדל בין, וואי, אפילו שכחתי עכשיו, בשתיים מהציפורים שהיו כאן. נזירי ודררה. לא, בין תוכי נזירי הגזמת. ודררה. הצופית ועוד אחת, ופשוט שרוב האנשים חושבים שזו אותה אחת, ובאמת תודה על כך שהכרת לנו את האוכלוסייה ואני בטוחה שיש לך עוד המון סיפורים לספר עליהן, אבל זמן קצר ואני כן מזמינה אותך להישאר איתנו ולענות על שאלות בצ'אט. מכאן אנחנו עוברים, כפי שהבטחנו, לרשות הטבע והגנים. אני אשתף שכל שנה מי שברשימת התפוצה שלנו אנחנו שולחים את ההנחיות שלהם לגיזור בעונת הכינון במייל, אבל כמובן שאין תחליף לשיחה ולשמוע את זה ככה בעיניים ובאוזניים, כדי שנוכל באמת גם לשאול שאלות ולהתרשם. אז אנחנו ממש מזמינים שמחות להזמין את דוקטור אוהד הצופה, שהוא אקולוג עופות ברשות הטבע והגנים, להצטרף אלינו ולשתף. אוהד, אני ראיתי אותך קודם, עכשיו נעלמת לי, אבל לשתף מצגת או... אני כבר אשתף את המצגת. הנה, מצוין. אז ראשית, תודה על דברייך בפתיחה, לזכרו של אוהד יהלומי, שבעוונותיי אני זה שחנך אותו כשהוא הגיע לעבוד ברשות. עשה לי קצת בעיות, כי הוא גם נושא את שמי, והייתי האוהד היחיד, אז פתאום התחלתי לקבל מיילים על שמו, כשאנשים טעו, אבל בזה עסקינן, אני אשתף את המצגת. רק רגע. רק תאמרו לי שאתם... זה כמובן לא בתצוגת הצגה, אז אם את מזכירה לשתף באמת את המסך ולא את המצגת, הנה מצוין, מושלם. רק לבדוק שזה עובר עמודים, שנחסוך לנו עוגמת נפש אחר כך. זה עוד לא עבר עמודים, ניסית להעביר עמודים. לא עבר עמודים. שיתוף מסך ולא שיתוף מצגת כרגיל. כן, כן, אני... זום עוד לא פתרו את הבעיה הזאת לצערנו, אנחנו משום מה לא הקשיב. אבל אם לא, גם תצורת לא מסך מלא, ראינו אצל שלומית מצוין, העיקר שנראה. רואות? תצוגת מרצה, אבל זה גם בסדר, זה ממש בסדר, העיקר שנראה. אני לא יודע מה זה תצוגת מרצה, אוקיי. אז אחרי המצגת לא רק המצגת, אלא הדברים הנהדרים של שלומית הציגה, אז שלי יהיה קצת פחות נלהב, אבל יציג את הבעיה, לתת אולי overview מבחוץ. אז רשות הטבע והגנים, גוף סטטוטורי, אתם מכירים, לא נרחיב. עופות בישראל, אתם רואים את השקף? אוקיי. סך הכל בישראל אנחנו התברכנו במגוון עשיר מאוד, גם כשבוחנים את זה אבסולוטית ובמיוחד ביחס לגודלה של הארץ, לקילומטר מרובע, מספר מיני העופות שיש לנו, לא לדבר בכלל על הכמות העצומה שחולפת על פנינו, אנחנו כמו מדינה טרופית בהרבה מובנים, זה בזכות המיקום הגיאוגרפי במפגש היבשות בין כמה גופי מים גדולים, הים התיכון מחד והים האדום מדרום, שעופות רבים נמנעים מלעקוף אותם, ולכן בדרכם בין אירואסיה לאפריקה עוברים בצוואר בקבוק אצלנו. יש לנו גם מגוון אזורים גיאוגרפיים, למרות שאנחנו מאוד מאוד קטנים, יש לנו מאזור אלפיני בחרמון ועד אזור מדברי, ובאמצע יש לנו ים תיכוני וערבתי, רנו-טורני וחדירה טרופית לאורך השבר הסורי-אפריקני. כולם יודעים לדקלם את זה ובצדק, כי זה חשוב להבין, גם אקלימית, גם מבחינת החי והצומח. וגם יש לנו מגוון מקומות חיות, זאת אומרת בתוך האזורים הזו-פיטו-גיאוגרפיים האלה קיימים המון תנאים או נישות קטנות לחיים, חלקם מעשה ידי אדם למעשה. ישראל, אני לא אכנס להיסטוריה, אבל הקונפליקט הכי גדול של הציונות לא היה עם תושבי הארץ, אלא עם בתי גידול לחים, אבל אחר כך ישראל, אחרי שהיא ייבשה ושאבה, השכילה בקנה מידה עולמי לפתח את משק המים דרך מחזור של
ביוב, אנחנו המדינה המובילה בזה בעולם, וכמו שבן גוריון אמר, גם בנגב ייבחן העם היהודי, אז כשבכל העולם יש מדבור, אצלנו יש חדירה לאזורים המדבריים, ודרך חקלאות וגינון, שזה בעיקר ביישובים, אנחנו יצרנו המון המון נישות והרבה תנאים למגוון לא קטן של עופות לשהות בהם. לקנן אנחנו לא כל כך עשירים, יש לנו רק כ-110 מינים קבועים שמקננים בארץ, לעומת 550 מינים שחולפים או מבקרים בישראל בעונות שונות. וכמו שכבר אמרתי, נמצאים בלב העולם, לפחות בלב העולם של העופות הנודדים, או חולפים אצלנו עופות החל מהאיים הבריטים במערב ועד מונגוליה במזרח, וכולנו נהנים מזה. ואגב, הם לא מבחינים בין האזור האורבני. אני הייתי ילד שגדל בתל אביב, ומהגג של בית הוריי או בחצר צפיתי בעופות נודדים, ומדי פעם גם הפתעות שנוחתות, כולל בגינות ציבוריות. לא צריך לזלזל במרחב האורבני כזה או אחר. בשביל ציפור נודדת זה נתיב נדידתה, היא לא יכולה לשנות אותו, לפעמים אין לה גם ברירה, והכוחות או יום הנדידה שלה נגמר, או ליל הנדידה נגמר בדיוק באיפה שיושבת עיר גדולה, וכולם מכירים למשל את התחנה לחקר ציפורי ירושלים בירושלים, ובתל אביב ראש ציפור. אני לא רוצה לפגוע באף עיר אחרת, בכל מקום יש את הגינות והפארקים, שאחר כך גם משמשים לכינון, לא רק לנדידה. ואם נדבר על עולם העופות, אז פה האו"ם הבין את החשיבות של העופות בסביבת האדם, ובכלל אקוטוריזם זה תעשייה הולכת וגדלה, ומי שמכיר את הצפרות באילת, ובמיוחד זה היה בשנות ה-70, לצערנו כיום פחות, שהעיר בחודשי הנדידה הייתה מפוצצת בצפרים, בייחוד מערב אירופה והסקנדינביות, כיום קצת פחות, אבל עדיין אילת כעיר, במרכז העיר אפשר היה לשבת ולצפות, ואנשים היו שוכבים על גבם בפארקים ומביטים לשמיים וצופים בנדידה, ותוך כדי זה הם גם רואים מינים מקומיים שהם לא יכולים לראות, בטח לא בארצות מהם הם באים, מינים טרופיים ומינים ייחודיים לאזורנו. זאת אומרת, עולם העופות, וכמו ששלומית תיארה את זה, הוא מרהיב ומלהיב המוני אדם, וזה הארגון המקביל לנו בארצות הברית, כותב ש45 מיליון אנשים צופים בעופות גם באזור הטבעי, אבל גם מסביב לבתיהם, וההכנסות של זה, או ההשפעה על הכלכלה האמריקאית, היא מרקיעת שחקים. אז כל זה רק פתיח ללמה כל כך חשוב לנו, וזה לא רק הנשרים שמקננים במקום נידח ושמור לצערנו, כמו מכתש קטן או בקעת סין או שמורת גמלה, אלא גם בלב העיר. ושלומית הזכירה את החוכית. אני במסגרת עבודתי, הנסיעה הראשונה שלי מאז שהסכמתי לנסוע מאז תחילת המלחמה, אבל לפני שבוע ביקרתי בקסרס בספרד, ברובע היהודי. הלכתי השכם בבוקר באזור צפוף, אין כמעט צמחייה, ושמעתי חוכיות, כמו שאתם רואים פה בצילום. זה היה משמיעה ולא מראייה, כי עוד היה כל כך חשוך, והם התחילו כבר לשיר, וזה אזור באמת לא ירוק כמו שיש במרבית הערים אצלנו. אז אוכלוסיית העופות של ישראל עברה שינויים מאוד דרמטיים מאז תחילת המאה הקודמת, או פרוץ הציונות, שעשינו שינויים מרחיקי לכת בסביבה שלנו, תוך כדי זה שגם הכנסנו הרבה כימיקלים לשימוש, ובאמת מינים רבים, כ-70% ממגוון מיני העופות בישראל, עברו שינויים דרמטיים, חלקם נכחדו, ושוב, הסביבה העירונית היא, או מה שיש בתוכה, הוא לחלוטין חלק מזה, וחשוב שנדע לשמור, כי אנחנו מדינה מאוד מאוד צפופה, ואני לא צריך לתת לכם את המקום שלנו
ביחס לשאר מדינות ה-OECD מבחינת קצב גידול וצפיפות אוכלוסין. אז הנושא הזה של גינון ועופות מקבל התייחסות במדינות רבות בעולם. פה זה מתוך האתר של ה-RSPB, זה ארגון מקביל למרכז הצפרות של החברה להגנת הטבע, עם 1.5 מיליון חברים באנגליה, עם תקציב שנתי שלא היה מבייש משרד ממשלתי אצלנו, ורק בזכות חברים, והם נותנים לזה הנחיות מאוד ברורות. ויש לנושא הזה של גינון גם חקיקה. זה דוגמה מתוך חקיקה אירופאית, וזה באנגליה ספציפית, ותראו איך נקרא החוק, The Wildlife and Countryside Act, והוא מתייחס בנושא הזה גם לדירקטיבה האירופית לחקיקה. אז פה אני רוצה להגיד שבישראל, ואנחנו הגוף שיש לו את המנדט לאכוף את החוק, יש לנו את החוק הטוב בעולם בנושא שמירת טבע. הוא מתורגם על ידי האו"ם כדוגמה לחקיקה מכלילה ואפילו דרקונית, יש שיגידו, כי כמעט כל בעלי החוליות היבשתיים וכל 550 וכל מין עוף אחר שיגיע למדינת ישראל יהיה מוגן בחוק, למעט מין אחד לצערי, שזה עניין היסטורי, שזה האנקור או דרור הבית, שלא ספק ראוי להגנה, אבל כל העופות בישראל מוגנים, והחוק לא מבדיל אם זה חצר בית הנשיא או שמורת טבע, הם מוגנים באותה מידה, אסורה פגיעה, לכידה, הטרדה, הפרעה למנוחתה. באמת, החוק בישראל הוא המתקדם בעולם, ואין שני לו. יש לו גם מחירים, כי הוא מגן גם על מינים שחלקכם מכירים כמינים מטרידים ומזיקים, או מינים פולשים, הוא לא עושה הבחנה. ההבחנה ניתנת, היא בידינו, רשות הטבע והגנים, לתת היתרי פגיעה כשנדרש, ואת זה למרות ביקורת כזו או אחרת עושים במשורה. אז מה ההמלצות בעולם, ומכאן גם המלצותינו, בנושא הזה התעוררנו קצת אחרי העולם. אני אגיד שבעוונותיי הייתי שותף לייסוד בית החולים לחיות בר, ואחרי שהצלחנו להגיע למודעות כל כך גדולה בציבור, גילינו שמרבית חיות הבר המטופלות בבית החולים, זה כאלו שהן מגיעות מהסביבה העירונית, אורבנית, ואני מדבר על חיות בר, לא על יונים ולא חתולים, ולא חולדות, סליחה, אם למישהו זה עושה משהו לא נעים, למרות שהיא חיית בר, אבל בכל אופן הופתענו מהכמות הגדולה, ואחד הדברים הבולטים ביותר הייתה כמות הגוזלים שנאספים, וזה גם היה קטליזטור לכניסה שלנו ולהבנה שאנחנו צריכים לפרסם בנושא. אז במקומות רבים בעולם, מאוסטרליה ועד צפון אמריקה, יש הנחיות והמלצות, זה בעיקר על ידי גופים לא ממלכתיים, שהם מפרסמים את זה באתרים שלהם, וכמו ה-RSPB שהזכרתי, והם אומרים, צריך להתחשב בעופות המקננים לפני הגיזום. עכשיו, לשאלה למה להתחשב מעבר לעניין הערכי, מוסרי, אפשר למצוא לזה צידוקים אקולוגיים גם. יחד עם זה, גם חלק מהמינים כבר, וזה הוזכר, שהם יכולים להוות מטרד או בעיה. אני לא מדבר על מטרד מעצם זה שמישהו לא אוהב את הקריאות שלהם, כמו שלפעמים אנחנו מקבלים פניות של מישהו או מישהי שמתעוררים השכם בבוקר מהקריאה הנהדרת של השלדג לבן חזה. זה כבר עניין ערכי ושל טעם, אבל יש מינים שבהחלט יכולים להוות בעיה. כולכם מכירים את המושבות של ענפיות הבקר שבחרו בערים כמקום מאוד מוגן, וללא ספק יש עם זה בעיות, שזה לא נרחיב על המינים הספציפיים האלה, יש גם הנחיות והמלצות איך להימנע מהבעיות. אבל בכל אופן אני רואה, ואני גר בחצר שלי יש מגוון מינים, ואני רואה את השירותי מערכת, כמה שהמילה הזאת היא בעייתית, שאנחנו מסתכלים על בעלי החיים סביבנו בצורה תועלתנית, אבל מאכילת זחלים שפוגעים בצמחייה, או יתושים פעם, ואני מניח בכל אחד מהיישובים שנציגיהם נוכחים בו, יש אם לא כינון אז לינה של סנוניות רפתות, הן לא מקננות על עצים, אבל כשהייתה פעם פגיעה באחד היישובים והגיעו לבית החולים
כמה מאות סנוניות שנדבקו בדבק שנמרח בניגוד לחוק, אז מי שרוצה להסתכל על זה בצורה תועלתנית, סנונית רפתות צריכה לאכול שווה ערך ל2,000 יתושים מדי יום כדי לספק את הצרכים האנרגטיים שלה. לא בהכרח עושה את זה ביתושים, אבל שתבינו כמה אנחנו נהנים מסביבתם, גם של הציפורים הכי קטנות, והזכירה שלומית את הפשוש. הפשוש הזה כל היום עסוק בחצר שלכם, בלאסוף זחלים שחלקם אוכלים את העלים, וכשהוא מגדל ועושה כמה מחזורי כינון, הוא אוכל כמות של אלפי זחלים שיכולים לחלות צמחייה. כמובן חומרי הדברה יעשו את זה אולי יעיל יותר, אבל יהיה לזה מחירים סביבתיים קשים. אז צריך להתחשב, וזו המלצה פשוטה, ואנחנו לא מבקשים משהו דרקוני. הזכירה שלומית נכון מאוד, שזה רק מתייחס לעונת הכינון, שגם חופפת את הגידול המאוד גדול של צמחייה, שבאמת מביאה הרבה פעמים בצורך לגזום או לטפל בצמחייה, והחוכמה זה להקדים את הטיפול המונע או את הגיזום לפני חודש מרץ, ואם כבר פספסנו או הייתה גדילה, לנסות לדחות את זה כמה שניתן לאחרי חודש יולי, כי זה עיקר הכינון. לא לטעות, יש כינון גם לפני מרץ, ויש גם כינון אחרי חודש יולי, ועם הגלובל וורמינג ויכול להיות שינויי טמפרטורה, יכול להיות שמינים עוד יקדימו, למרות שכמו שאמרה שלומית, הרוב זה לפי פוטופריודיזם, זה לפי אורך יום ואורך לילה. אז רשות הטבע והגנים, בדומה למה שראיתם גם בעולם, יצאה עם אותו חוזר בתקווה שזה יגיע ויחלחל כמה שקשה, כי יש לחץ לגזום, יש גם עניינים של גיזום פתיחותי, לא ניכנס לזה, זה לא התחום שלי, אבל הכל מתחיל ונגמר במודעות. וכשיש מודעות, אז גם יש יכולת להתחשב ולתכנן יותר טוב. ויש פה הנחיות, ושוב, אין פה שום דבר שונה במה שהוספתי במלל משמאל, על מה שאמרה שלומית, וגם מה שאומר השכל הישר. אז לעקוב אחרי כינון הציפורים, ולהימנע מגיזום איפה שיש כינונים פעילים. ואני לא עושה פה מדרג, יש מינים שיש מי מאיתנו שהיה אומר אין שום בעיה לגזום, כי הם מהווים גם מינים מזיקים ופוגעים. אנחנו לא עוסקים בזה כרגע. כשיש בעיה ויש התלבטות, ניתן לפנות אל רשות הטבע והגנים, כמו גם בטח לקבל עצה מגופים אחרים, הגוף ששלומית מייצגת, החברה להגנת הטבע. לשאול בדרך כלל לא עולה כסף, זה רק בעיית זמינות. אז אנשים הרבה פעמים שואלים, אוקיי, אני נורא רוצה להתחשב, אבל אני לא צפר, ואני לא מומחה, איך אני אדע שיש כינון או שניתן לגזום? אז זה לקחתי אני לא זוכר אפילו מאיפה, אבל כתוב שכך בקבוק משקה ושב 20 דקות, בשעות היום, כי בלילה זה לא יעזור למרבית ציפורי הגינה והחצר שלכם, או הגינה העירונית, ולהסתכל ולהביט בצמחייה. אז אם בזכות זה הרווחנו גם 20 דקות של שקט, ולא להסתכל בטלפון הסלולרי, אלא בגינה סביבנו, ולראות איפה הפעילות, ניתן לזהות את המוקדי פעילות, ואיך לזהות אותם. תכף אני אראה את זה בשקף הבא, אבל בסך הכל, כשכן של ציפור פעיל, אז התכונה סביבו ניכרת. בשלב הדגירה פחות, כי הם יכולים לשבת שעות ולדגור, ככל שעוף גדול יותר הוא גם ידגור מן הסתם יותר זמן ברצף, זה עניין פיזיולוגי, אבל ציפורים יכולים לדגור שעות וימים כמעט ללא החלפה, ולעשות את זה בהחבא. בתקופה הזאת אולי יותר קשה לזהות את פעילות הכינון, ופה אתם רואים תמונה של קן של שחרור נחמד, והשחרורים האלה אחר כך בגינה הם אלה שיאכלו זחלים, וכל מיני רמשים אחרים, כמו שהם גם יכולים לטרוף מדי פעם גם שלשולים או לטאות קטנות. זה חלק מהמערכת. אז איך נדע שיש כן פעיל? אז שוב, התצפית, ואז רואים אם יש
ציפור נוהגת לחזור הלוך וחזור אל הקן כדי להאכיל את הגוזלים, לנקות את הקן, לפנות ממנו למשל את ההפרשות, את הלשלשת של הגוזלים. אז בעונת הכינון סביב הקן תהיה המולה, ואם לא רואים אותם אז קל לזהות הרבה פעמים איזה גוש ענפים. שלומית הראתה דוגמה של קן עורב, הוא מאוד בולט בדרך כלל בצמרות עצים, זה פחות יהיה בולט כמו בברוש, ולצערנו יש פחות ברושים כיום בסביבתנו מאשר היה כשאנחנו היינו ילדים, וזה הקן של הירקון שלא יהיה בולט, אז צריך, אבל על ראש הברוש שבחצר יעמוד הירקון וישיר, ומי שמכיר גם ייהנה מהשירה וגם מהצבע שלו וגם ידע איפה מקום הקן. ויש הרבה פעמים סימני לשלשת או נוצות מתחת לקן, אז נכון, אף אחד לא נולד יודע והוא לא מומחה, אבל במאמץ לא גדול ניתן יהיה לזהות את מרבית הקינים. וככה כולנו נרוויח. מעבר לזה, אני חוזר ואומר, מעבר לצד הערכי ולתועלות, המינים האלה הם מינים מוגנים על פי חוק, וכדאי אנחנו לא באים פה מהצד הזה, אבל הציבור צריך להבין שהם ערכי טבע מוגנים ולהתייחס אליהם ככאלה. זהו, אין לי הרבה מה להוסיף, אני לא גנן, אבל גדלתי בעיר ונהניתי מעופות, ואני חושב שזה ערך גדול מאוד, וראיתם את התרומה הגדולה של העופות, אז אני מניח שביחד אם נעלה את המודעות וניתן לתושבים גם עצה ופתרון, אז הפשושים החמודים האלה ששם בתוך הקן הזה יוכלו לפרוח בהצלחה. תודה. תודה רבה אוהד, ובאמת ממש בקישור ישיר מהסיום שלך, אנחנו באמת רוצות להבין, לעשות את החיבור הזה לעיר ולשאלה איך העיר באמת, או העיר או הרשות המקומית כמובן, נקרא לזה היישובים, האזורים מיושבים באנשים, איך הם חיים לצד או יחד עם בעלי החיים, ולשם כך אנחנו רוצות להזמין את דוקטור אריאלה רוזנצוויג, שהיא וטרינרית בכירה בבית החולים, לחיות בר, בית החיות לחולים בר, ומנהלת פרויקט עיר חיה, שבאמת לאחר מכן נשמע אותו מהצד השני, מהצד של העיריות או של העירייה. אז אריאלה, בלי עיכובים נוספים, את מוזמנת לשתף את המצגת. בואו נראה אם הפעם יהיה לנו עוד דרך יצירתית להראות את המצגת. ומי שאומר שלא שומעים טוב את המרצים, בבקשה, אנא הגבירו את הווליום אצלכם, כי זה הפתרון שיש לנו. כרגע כל אחד מדבר במחשב אחר, כך שאין בעיה במחשב כזה או אחר, אלא פשוט אצלכם. אוקיי, דבי אומרת שבמקסימום, אז אני מזמינה את אריאלה, אם תוכלי באמת להקפיד להתקרב ככה למיקרופון, כדי שמי שיש לו בעיית סאונד באמת ישמע אתכם כמה שיותר. וכמובן, ההקלטה תשותף עם כל מי שמשתתף, אז תוכלו מקסימום להשלים פה בשם מילים שפספסתם בהקלטה. אז בוקר טוב לכולם, שומעים אותי? נשמעת, המצגת נראית בסדר? זה נראה בפורמט מתאים? המצגת נראית יפהפייה. יופי, אז בוקר טוב, אני אריאלה, תודה לשלומית על הרצאה מרתקת, תודה לאוהד על מילים כל כך חשובות, ואני מאוד מתרגשת להיות פה בפורום הזה, מהסיבה הזאת, בדיוק גם ממש לפני, או אנחנו כבר התחלנו את עונת הגוזלים, עונת הכינון, מינים מתחילים להגיע לפה, ואני אציג את עצמי, אני וטרינרית בבית החולים לחיות בר, באמת מהימים שאוהד סיפר על הקמתו, על ההתחלה, ובשנים האחרונות אני גם חלק מפרויקט עיר חיה, שהמטרה שלו זה לשמור על חיות הבר בעיר, בדיוק כל מה שנאמר פה, שבעלי חיים נמצאים בתוך העיר, העיר היא הופכת להיות לאט לאט, או לא לאט לאט, גם די מהר, בעצם סוג של שמורות טבע, שמורת טבע, מעבר, וצריך רגע לראות איך אנחנו בעצם מוצאים את האיזון בינינו לבין בעלי החיים. אז בעצם מה החזון של עיר חיה? אני רגע אתחיל מזה ואז משם נמשיך רגע לסיבה שלשמה התכנסנו, זה בעצם לבסס סביבת חיים בטוחה ומאפשרת עבור חיות הבר בעיר. אנחנו רוצים ליצור איזשהו משהו הרמוני, שבני אדם וחיות בר מתקיימים זה לצד זה, תוך הבנה שזה מרחב משותף, לא רק למין אחד, יש פה כמה מינים, הקהילה שלנו יכולה להיות קהילה רב מינית. אז איך אנחנו עושים את זה? דבר ראשון, אנחנו באים ומנסים לצמצם השפעות אנושיות שליליות על חיות הבר בעיר. היום אנחנו נדבר על גיזום וגינון ואיך הוא בעצם
כבר אמרנו פה, ונדגיש את זה יותר, איך הוא בעצם מהווה גורם פגיעה, ואיך אפשר על ידי חשיבה נכונה, על ידי מודעות, בעצם לצמצם את זה. אנחנו רוצים להגן על בתי הגידול בעיר, אנחנו רוצים לשפר את רווחת חיות הבר במרחב העירוני, כמובן להעלות את המודעות הציבורית, יש פה חיות בר, יש לנו שכנות, וצריך להגן עליהם ולהתחשב בהם, ומצד שני העיר, יש עוד תושבים בעיר, גם הם צריכים בעצם שיראו אותם. וכמובן צמצום מפגשים שליליים בין חיות בר לאדם, זה חלק מהעניין, זה גם, כמו שאמרנו, זה אולי, זה בקצה, אבל מפגש עם חזירי בר, עם צבועים, עם תנים, זה אומנם בקצה, אבל עם זאת, זה בעצם צובע רק להגיד חיות בר בתוך העיר, וכבר זה יוצר איזושהי קונוטציה שלילית, ורגע איך אנחנו מצמצמים את זה, איך אנחנו בעצם מאפשרים לזה לקרות, בלי שזה יגרום לנו לאנטגוניזם מאוד גדול, בעצם המחשבה על חיות בר בתוך העיר. אז הנה, זה תמונות שנלקחו לא משמורת טבע, לא משטחים פתוחים, אלא ממש מתוך הערים, מגוון מאוד מאוד רחב. אני כווטרינרית בית החולים לחיות בר מקבלת בעלי חיים בעצם פצועים מכל העיר, מכל מקום, ובאמת אנחנו רואים שבתוך העיר יש מגוון מאוד אדיר של חיות בר, ונדבר רגע על מה פוגע בהם. אבל בשבילי כשאומרים לי חיות בר, לא בשבילי כבר היום פחות, אבל נגיד פעם, ורוב האנשים, כשאתה אומר חיות בר, אתה יודע, זה האריה, זה הצבוע, זה הזאב, זה תמיד איזשהו חיות מאוד מאוד דרמטיות, מאוד גדולות, אתה לא יודע אם היית רוצה לפגוש אותם ברחוב שלך. מצד שני, חיות בר זה הכל, זה הצב, וזה הצופית, וזה הסממית, וזה זיקית, וכל זה מתקיים לא רק בשמורות טבע, אלא ממש במרפסת שלנו, בגן הציבורי, כשאנחנו יורדים לשחק עם איזה מרחב משותף, או אצלי במרפסת בגינה, כל הטבע הזה מתקיים. זאת אומרת שכל מה שנאמר פה הוא נכון לערים, אבל הוא גם נכון לי בתור אזרח. זאת אומרת, הוא נכון למערכת הניהול של העיר, אבל גם לי, בתור מי שאכפת לו, אני יודע, ברגע שאני אדע, אני אוכל לתת איזו התייחסות מתאימה. אז גם אוהד וגם שלומי דיברו רגע על בעצם ה-benefit של הבעלי חיים. אז אם ניקח ציפורים, אז השירותים האקולוגיים שמסופקים על ידי ציפור, אוהד דיבר על סנונית, ואנחנו מדברים ממש מחקרים כלכליים, מראים שווי של ערך של $1,000 בשנה, כל ציפור. זאת אומרת, אם אנחנו היינו מחליפים את זה בעבודה אנושית, אנחנו יודעים שציפורים חיוניות מאוד לבקרת חרקים ומכרסמים, האבקה והפצת זרעים, סניטציה, ביואינדיקטורים, מה קורה בטבע, רעלים מסוימים שנמצאים בטבע ואנחנו לא יודעים, והם הראשונות בעצם להראות לנו את זה. וכמובן השראה אומנותית וריפוי נפשי, ואם זה לא מספיק בשביל להגיד, רגע חבר'ה, בואו נראה איך אנחנו הופכים את המקום הזה למיטבי גם עבורם, אז אנחנו בבעיה מאוד גדולה. גם הטלפים שזה גם כן איזשהו מיין שמאוד מאוד משפיע בגינון ועל המחשבה הגינונית ועל איזה עץ היינו רוצים רגע להוריד והוא מאוד מטריד אותנו, אז גם הטלפים מאוד מקטינים את הסיכוי לרביית זבוב הפירות, הם אוכלים את הפירות הבשיליים, וככה בעצם מונעים מחלות. ברגע שמונעים מחלות של צמחים, אז גם אנחנו נוכל לצמצם הדברה שהיא כל כך פוגעת בנו ובבעלי החיים. כמובן שגם הם מפיצים זרעים ומאביקים. אז נספר רגע על הצד השני בעצם. אוקיי, אז אנחנו רואים פה את הבעלי חיים בעיר, ואנחנו יודעים, גינון הוא רק אחד מהלחצים גינון לא מיטבי נקרא לזה, אחד מהלחצים שפוגע בחיות בר, בכלל, לא רק בעיר, ואנחנו רואים שמתחילת פעילות בית החולים בשנת 2006, אני לא יודעת רגע, כולכם יודעים, בית החולים לחיות בר זה בית החולים שהקימה רשות הטבע והגנים והספארי ברמת גן, בתוך מטרה לתת טיפול מיטבי לחיות בר, מה שלא התקיים בצורה מיטבית לפני זה. ואם אנחנו ב-2006 ישבנו וערכנו ואמרנו 250 בעלי חיים לשנה, אנחנו רואים את המספרים שעולים ועולים ועולים ועולים. שנת 2024 עוד לא הוצאנו סיכום, אבל אנחנו הגענו לכמעט 6,000 בעלי חיים, והיו גם שנים של פיקים הרבה יותר משמעותיים בשנה, אוקיי? אז בעצם כל דבר שאנחנו נתייחס אליו, אנחנו בעצם כמו הנושא היום שאנחנו מדברים עליו, כמובן שיטיב, כי יצמצם יותר את הלחץ. לא דיברו אליי, נכון? זה לא היה אליי. אוקיי. זה כבר עשו מיוט לעצמם, אז הכל בסדר. אוקיי. אז אם אנחנו רגע שנייה נשוב ורגע נגיד, גורמי פגיעה, מה פוגע בחיות הבר בכלל? אז כמובן שזה מאוד מאוד מגוון, גם מאוד חשוב לי להגיד לכם שלא תמיד אפשר לדעת, הרבה פעמים אנשים מוצאים בעל חיים, אין להם מושג, לא יודעים לתת פרטים, ואז אנחנו ככה בדוקטור האוס כזה יושבים ומנסים, ומהניסיון שלנו להגיד,
זה, רואים, זה פצע של חתול, והנה אני רואה שהשריון של הצו הזה נשבר, אז כנראה שעבר עליו איזה חרמש, וכאילו אנחנו יודעים היום כבר לבוא ולהיות בהרבה יותר ביטחון ולהגיד מה פוגע, ואפשר לראות שעיקר הפגיעות, אם אנחנו ניקח נתונים מ-2017 עד 2021, כמעט 15,000 בעלי חיים, אנחנו נראה שלמטה בעמודה השחורה הארוכה, גוזל שנאסף. זה ככה גם מביא אותנו רגע לשיחה שלנו היום, וגם בעצם להבין איזה גורם פגיעה משמעותי זה גוזל שנאסף. כל הגוזלים החמודיים האלה פשוט נאספים. עכשיו, איך הם בכלל הגיעו למצב שמישהו יאסוף אותם? לזה יש הרבה סיבות. והסיבה שהיום אנחנו מדברים עליה זה בעצם איך הגינון שלנו גורם לזה שיש עלייה כל כך דרמטית במספר הגוזלים שנאספים, והאם, אם אנחנו נתייחס לזה, נוכל לצמצם ולהעלות את הסיכוי שלהם, של הגוזלים האלה לשרוד. אנחנו יכולים להגיד לכם שאנחנו מקבלים אלפי גוזלים בשנה, הנה זה עוד שנייה מתחיל ואני מתחילה לשקשק, כי זה עבודה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד אינטנסיבית, לחכות את אמא ואת אבא ולגדל את הגוזלים הרכים האלה, לפעמים מגיעים עירומים, בכלל אנחנו אפילו לא יכולים לזהות על איזה מין מדובר, וכמובן שיש סיכויים של החתמה והרגלה ובעיות של שבי, זאת אומרת, הסיכוי שלהם לשרוד אצלנו הוא לא גבוה, אבל כמובן שאנחנו מנסים לעשות את הבס, והנה גם בשביל זה אני פה כדי להגיד, חבר'ה, אפשר על ידי חשיבה נכונה, תכנון נכון של השנה, לבוא ולצמצם את התופעה הנוראית הזאת. כמובן שתראו, יש פה גם מלכודות דבק, חלק מהמלכודות דבק זה כמובן מלכודות בעצם ששמים לזבובים על העצים, יש פה מכסחות דשא, שגם כן מהוות פגיעה משמעותית, אז כל אלה, אם אנחנו נוכל להתייחס אליהם, אז זה יהיה מעולה. אז מה זה בעצם גינון עירוני, או למה אנחנו מתכוונים? ליישום עקרונות של גינון מקיים, מאפשר. איך אנחנו על ידי העקרונות שאנחנו מנחילים אצלנו במחלקה, המחלקת גנים ונוף, המחלקה שבעצם אחראית על כל הגינון הציבורי, אבל לא רק, אלא גם אנחנו צריכים פה לשלב פה את מי שמתכנן איך ייראו הגנים הציבוריים, איך ייראה המרחב הציבורי, זאת אומרת יש פה גם את התכנון וגם בסוף את התחזוקה, ואיך אנחנו הופכים את זה לבטוח עבור חיות בר בעיר. אז כמובן נאמר פה, ואני גם אדגיש, יש פה השפעה, הגינון יש לו השפעה ממש אקוטית על מגוון המינים ועל חיות הבר בעיר, גם לסוג הצמחייה, גם לאופי הגינון, גם מתי, זה ממש יקבע איזה מינים של בעלי חיים יחיו ויסקסקו במרחב. כמובן שגינון יכול לפגוע באופן ישיר, על ידי פגיעה מכלי, הרס של קן, אבל גם באופן עקיף, כאילו אין בתי גידול, אין אפשרות לייצר קנים, אין מקום, אין מרחב, ואז מראש בעלי החיים לא מצליחים להגיע לשלב הזה שהם מקננים. אז איפה אנחנו רואים את נקודות המפגש של חיות בר, וזה תמונות שככה קצת שמתי לכם כדי שכאילו תיכנסו איתי לאווירה היומיומית, שזה בעצם ככה זה נראה, אנחנו יכולים להגיד, אבל ממש, אז רואים גוזלים שאנחנו מקבלים קרטונים על קרטונים של גוזלים, שמישהו לא שם לב והוריד את הקן, או די, לא בא לי עכשיו, כאילו הרבה פעמים גם אנשים באופן מודע, מחליטים להוריד קנים, אולי הייתה איזושהי רוח, כמובן שגם יש פה, תמיד איכשהו במים מתחילה איזושהי סערה, רוחות מאוד מאוד חזקות, ואז גם בעלי חיים גוזלים נופלים. כמובן שיש פה פציעות מחרמש ומכלי עבודה מוטוריים, יש פה זיקיות, זאת אומרת הזיקית שנפלה בזמן שבוצעה עבודת גינון על השיח שלה, מלכודות כמו שאמרתי, ובאמת אנחנו רואים מגוון מאוד רחב של בעלי חיים, כמובן בעונה מסוימת דגש על ציפורים, זוחלים יכולים להיפגע לא רק באביב, אלא גם בקיץ, מאוחר גם בסתיו, אנחנו רואים מינים רבים של בעלי חיים שנפגעים כתוצאה מהעבודה הזאת, טרקטורים במגרש, איזה טרקטור אני מכניס לתוך המגרש, שופל בא וגורף בעצם הכל, תדמיינו כל מה שחי בתוך השטח פשוט הולך ונהרס, כמו שאמרתי סוג הצמחייה, והדברה. אז אני לא אחזור על מה שאוהד אמר, מהי ההמלצה מבחינת הגינון, וכמובן שאומרים, כאילו לפעמים לערים מאוד מאוד קשה לבוא ולאכול את זה, איך אני אגיד לא גוזמים יותר, מה, לא גוזמים ממרץ ליולי, אבל לא, זה לא שחור ולבן, יש פה מקום כן להפעלת שיקול דעת, יש פה מקום שכמובן לא בא ומתנגד לבטיחות הציבור, לאיזושהי סכנה, לאיזושהי תשתית, חברת חשמל, פתאום חייבת לגזום בגלל כך וכך דברים שהם מאוד דחופים, אז כמובן שזה אפשרי, אבל גם כשזה קורה,
אז בואו רגע נתייחס לזה, לא לתת רגע לקבלנים של חברת חשמל לבוא ולהוריד את כל העץ, לבוא רגע שנייה, אולי יש פה גוזלים, אולי יש פה קנים, אם יש כן, אז רגע לבוא ולהגיד, אוקיי, אז מה אנחנו עושים? האם הגיזום הוא קריטי ואולי אולי הכינון מסתיים עוד שבוע, ואז אנחנו יכולים לחכות, להתייעץ עם אנשי מקצוע בנושא הזה, זאת אומרת, לא לבטל את זה, להבין שאנחנו ממליצים מאוד מאוד לא לגזום, יחד עם זאת, ברגע שיש גיזומים שהם גיזומי חירום, אנחנו מתייחסים לזה בבטיחות המקסימלית, וכמובן שברגע שעיר מאמץ עקרונות כאלה, יותר קל לבוא גם לתושבים, כי גם לתושבים יש חלק בלתי נפרד בתוך ההתייחסות הזאת, כל הבניינים והגינון של ועד הבית המשותף של העיר עצמה, אין כביכול שום דבר יכולת להשפיע שם, אבל ברגע שהיא מאמצת, היא יכולה בקלות לבוא ולרתום את הציבור שלה, וכמובן עם הכוכביות הנדרשות, אוקיי? כי זה אני יודעת שזה מאוד מאוד מפחיד, הלא הזה שחותך ואומר לא, לא עושים את זה. הימנעות במרחב. אוקיי, אז איך מה הכוונה? זה אומר שבכל גינה, בכל סביבה שהיא סביבה, שגם היא סביבה ציבורית, מומלץ מאוד להשאיר איים שאנחנו לא נוגעים, זאת אומרת, גם אם יש גינון שהוא יותר אינטנסיבי בחלק לא יודעת מה, יש גן משחקים והוא מוקף במדשאות ומוקף בשיחים, אז אוקיי, יש את האזור שהוא יותר קרוב לילדים, יותר קרוב לגן עצמו, אז באמת הוא גינון יותר אינטנסיבי, אבל כן בשוליים, בפריפריה, כן להשאיר אזורי מסתור לבעלי חיים, אזורים שהם לא נוגעים בהם, שיותר מורכבים מצמחייה טבעית, והבעלי חיים יכולים לקנן, בלי לחשוש מכיסוח, גיזום או הדברה, כי זה אזורים שאנחנו משאירים אותם יותר פראיים, וכן לדאוג לחבר אותם לאזורים שכנים. זאת אומרת, אם זה גינות ציבוריות שמלוות עם איים ומדרכות, אז כן לנסות בתכנון, לבוא ולהגיד, אוקיי, כאן אני רוצה להעביר את המסדרון, נקרא לזה את המעבר בתוך העיר לבעלי החיים. גם כאילו כל מיני, כאילו, אתם תראו כל מיני דברים שהם די פשוטים, רק מחשבה ולאמץ קצת אולי שיטות עבודה קצת שונות, שבהתחלה הם קצת רגע יכול להיות קצת מתישות, אבל ברגע שאתה מאמץ את זה ואתה מיישם את זה בתוך המחלקה שלך ומכשיר את העובדים שלך, זה הופך להיות יותר ויותר פשוט, למשל כיסוח דשא מהאמצע, אם יש לנו מרחבי דשא גדולים, כמובן שלפני זה מומץ תמיד לעשות איזה סיבוב, לסרוק את השטח, לראות שאין שם איזה בעל לכם, אני יכולה להגיד לכם שאנחנו מקבלים לא מעט זוחלים, בדגש צבים שנפגעו מכסחות דשא, זאת אומרת הם היו שם ואולי הדשא הרי לא צומח לממדים גדולים, זאת אומרת אולי איזשהו סיבוב קטן יכול כן לצמצם את הפגיעה, ואם אנחנו הרבה פעמים מתחילים את הגיזום, בעצם את הכיסוח של הדשא מבפנים ויוצאים ממעגלים, אנחנו מאפשרים לבעלי החיים להתקדם ולצאת החוצה, וזו שיטה שלמשל היא מאוד מיושמת בהרבה מקומות באירופה, לאיך גוזמים כדי לצמצם פגיעה בחיות בכסחים. חגורות שבילים, אז גם בדגש לאיים, אז באורך שבילים תמיד אפשר, הרבה פעמים אנשים מפחדים, תדעת השביל, עוברים, זה לא נעים, יכול להיות שאם בעצם השוליים של השביל לא חשופים, יש הרבה שיחים, אז זה יכול להלחיץ, אולי איזה נחש עובר, אולי אם זה בקיץ, אז אנשים, זה יכול מאוד להרתיע אותם, וברגע שזה מרתיע אותם, ישר הולכים למוקד ואומרים, רגע, למה ככה וככה, ולמה המוקד העירוני, שזה גם כאילו כוח מאוד מאוד מניע, אז אם אנחנו נאפשר איזשהו בעצם גיזום וחשיפה ממש של האזור שהוא קרוב לשביל, אבל יותר בעומק, כן לאפשר משהו לא נגוע, אז זה גם יכול לייצר תחושת ביטחון גם אצלנו, בעצם המשתמשים בדרך, וגם עבור חיות הבר ששוכנות באותו מרחב. אז זה גם קשר לשיטת עבודה. כמובן שימוש בכלים ידניים, ממש ניקוש, גלית תעלה ותספר איך כל הדברים האלה באים לידי ביטוי בהרצליה, אבל כן, במידה ויש לנו הסביעה במגרשים קטנים, אז תמיד עדיף להשתמש בכלים ידניים, כדוגמת חרמש, במקום להכניס טרקטור שמפנה הכל. איך אנחנו נכנסים למגרשים יותר גדולים, זה סתם, אנחנו תמיד לקראת ל"ג בעומר ולקראת קיץ, שטחים פתוחים בתוך העיר, ממש
נכנסים טרקטורים גדולים ובעצם מפנים את הכל, ואנחנו יודעים איזה הרס השופל עושה גם לאדמה עצמה וגם לחיות שחיות באותה סביבה. אז אם אין לנו אפשרות, כי זה שטח גדול יותר ואנחנו לא יכולים להיכנס ולנקות אותו באופן ידני, אז כן מומלץ להשתמש במרסקת גזם, היא מכסחת בגובה של 5 עד 10 סנטימטר, מכסחת שרשרת היא מכסחת בגובה של 20 סנטימטר. זה לא שזה לא תהיה פגיעה בכלל, אבל בהחלט, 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 זה מצמצם את הפגיעה באופן משמעותי. כמובן דברים, כי בסוף זה מודעות, ובסוף זה לרתום את העובדים שלנו, את האנשים שבעצם הם ביום יום נמצאים בשטח, לחבר אותם לנושא הזה. לא משנה, הרבה פעמים אנחנו יודעים שמי שאחראי על זה, אז יש את המחלקה, ויש הרבה עובדי קבלן, ועובדי קבלן גם משתנים, אז איך אנחנו בעצם רותמים אותם, איך אנחנו מגייסים אותם לתוך הרצון הזה, להיות מחויבים לנושא הזה. זאת אומרת, גם אוהד אמר, ישראל היא מדינה טובה בחוקים, אוקיי? בחוקים שבאים להגן על חיות הבר. הבעיה היא לא החוקים, הבעיה היא האכיפה והאוכלוסייה שקיימת, ואז אתה מבין שבעצם גם פה זה לא יעזור אם יהיו נהלים מאוד מאוד חזקים, זה לא יעזור אם יהיו חוקי עזר עירוניים, זאת אומרת, זה כן יעזור, אבל בסוף בפרקטיקה, ביום הרתימה של הציבור ושל העובדים שלנו היא לא פחות חשובה. אפשר להדביק תווים על מכשירי גינון ככה, להזכיר לנו תווים כאלה, עם כזה סיסמאות, זהירות, הנה זה מכלי עבודה באנגליה, קיפודים בשטח, אם זה לכלים שמשתמשים בהם לעצים, אז כמובן אפשר את אותו דבר עם ציפורים, ברקודים שאפשר, שסריקה שלהם יכולה להוביל למגדירים, אוקיי, מצאתי פה איזה אחד מהגנים, מצא כן, הוא רוצה לדעת איזה כן, הוא רוצה לדעת קצת יותר פרטי, הוא מצא צורה של כן, ביצה, מה לעשות, אז גם את זה אפשר כמובן להטביע על כלי העבודה. כמובן לנו, לי נאמר הרבה פעמים שבסוף בסוף בסוף זה הפוסטרים בחדר אוכל, שזה אחד הדברים הכי משמעותיים שאנשים רואים כל יום ויותר מתייחסים לזה, בעצם מה הם צריכים לקחת איתם לפני שהם יוצאים ליום העבודה, ואחד הדברים הזה לזכור שיש שם עוד חיים בין השיחים, כמובן הכשרות בנושא גינון, להכשרות לפני העונה בעצם לפני עונת האביב, וגם במהלך השנה על גינון מיטבי, ואיך אפשר לצמצם פגיעה, וכמובן הכשרות לזיהוי מחילות וכנים, נגענו פה בעיקר בציפורים, שלא נשכח שבתור על השטח, כמובן יש קיפודים ומלא מחילות של זוחלים, שגם את זה צריך לקחת בחשבון, והנה פה תמונה שאנחנו עשינו, עיר חיה, הכשרה בהרצליה, הרצליה בעצם היא עיר הפיילוט של עיר חיה, ואחד מהדברים שאנחנו עושים, ועוד שנייה גלית תבוא ותדבר על זה, זה בעצם לעבוד עם גלית ועם אגף גנים ונוף, על בעצם איך עושים את האגף הזה, אגף שהוא גם מיטבי ורואה חיות בר. אז תודה רבה לכם, ובהצלחה לכולם, ואני מאוד מאוד מקווה שבאמת מה שנאמר ומה שנלקח פה היום יבוא וייושם בסוף כל אחד בעיר שלו, במועצה שלו. ותודה. אריאלה, המון המון תודה, ואני רוצה גם להגיד שהופתענו עד כמה חלק והרבה מההמלצות שלך הן בעצם די פשוטות, זאת אומרת, הן לא דורשות איזושהי מומחיות רבה, וקלות להבנה, אז אנחנו שמחות ממש על כך ומברכות על כך. סיגל קלדרון שאלה אם יש מסמך המרכז את כל ההמלצות, אז כמובן כן, אנחנו מבקש את אישורך להפיק את המצגת, ואריאלה תוסיפי אולי קישור אם יש לך בצ'אט לריכוז של ההמלצות, ואם לא אז נפתח את המצגת, אז מה שתרצו. כן, כן, אני אשים, יש מסמך עם המלצות שנשמח להפיץ אותו, וכן, כמו שאמרת, זה מאוד כאילו, אנחנו נוגעים פה רק בנושא אחד, אבל אני מאמינה שפה אנשים שנמצאים פה יכולים לבוא ולקחת את הדברים האלה, וגם להעביר אותם לעוד נושאים ועוד תחומים שהם סופר חשובים במפגש אדם חיה בתוך העיר, ורוב הדברים הם לגמרי דברים של מודעות, ודברים פשוטים, בטח ובטח הם בשלב התכנון ובשלב החשיבה למה אתה רואה, החשיבה השנתית, החשיבה התכנונית, זאת אומרת, ברגע שאתה משלב את האלמנטים האלה, אז זה די קל, בסוף זה די קל לשמור על חיות בר. ממש תודה אריאלה, ואנחנו באמת ממש במעבר ישיר, אני רואה, ומצוין, מעבירה את השרביט לגלית רוניס, ראש אגף גנים ונוף בעיריית הרצליה, ואני כן אגיד לכל מי ששואל אותנו בפרטי, יהיה זמן לדיון, שמרנו ולשאלות, אז
גם תכתבו בצ'אט, גם אחרי זה תוכלו לשאול ולעשות דיון, אז אל תדאגו. אנחנו רוצות כן אבל לשמור על לוח הזמנים לכל מי שתכנן ותכננה להיות בזמנים האלה. אז גלית, בבקשה, שרביט אלייך. לאחר מכן, כאמור, נשמע גם ממועצה אזורית עמק הירדן, ואחרי זה נפתח את הדיון, אז אל דאגה. שלום לכולם, שמי גלית רוניס, אני מנהלת אגף גנים ונוף בעיריית הרצליה. בכמה מילים על העיר, יש כ-126,000 תושבים היום בהרצליה. אנחנו מטפלים במעל 60,000 עצים ברחבי העיר, אחראים על כל נושא הגינון, עצים, חורשות, יש לנו כ-2,000 דונם גינון אינטנסיבי, המון חורשות ושטחים פתוחים שמטופלים על ידינו. ואנחנו בעצם קיבלנו פנייה מאריאלה שהציגה בפנינו את הנושא בצורה כזאת שבעצם התושבים של הרצליה הם לא התושבים היחידים, כי יש עוד תושבים חוץ מבני אדם שאלו הם בעלי החיים בטבע ושנמצאים בעיר ושזה מרחב המחיה שלהם. בעקבות הפנייה של אריאלה התחלנו בסדרה של מפגשים, ולאט לאט התחלנו לתווך את הנושא לאנשי האגף, לצוותי הגינון שלנו והגיזום. אני תכף אשתף את המצגת, אני אתחיל עם איזשהו הסבר כללי וכמה טיפים גם שאני אתן לכם לגבי היישום בשטח התמודדות עם בעיות ואתגרים, לא מעט אתגרים שאנחנו מתמודדים איתם בשטח, שאנחנו נתקלים בהם במעלה הדרך. אני עכשיו אשתף את המצגת, שנייה. זה בסדר או שזה בתצוגה לא טובה? בתצוגה לא טובה, אבל זה בסדר, ואם את צריכה אז תשאירי את זה ככה, ואם לא תעשי שיתוף של הסקרין, של המסך, ולא של הזה. טוב, רגע. לא. עכשיו בסדר? לא עלה, לא שותף. ועכשיו הסתבכתי שנייה. אבל אם לא תשתפי כמו שעשית קודם, וזה באמת טוב, יותר חשוב שנשמע אותך. גלית, יותר חשוב שתשתפי וזה באמת בסדר. אוקיי? אתה על מיוט. אתה מיוט, ורגע. אז עדיין מיוט. בוא נראה. אוקיי, גלית, תורידי אצלך ממיוט בבקשה, ותתחילי להציג, כי כרגע על מיוט. זהו. בסדר עכשיו? זה אותו דבר מקודם, אבל באמת, כיוון שרוצים לשמור על לוח הזמנים, רואים מצוין, תתחילי, זה בסדר. אז למה העיר חיה בעצם? העיר בה חיים לא מוגבלים רק לאנשים, גם לסביבה טבעית, חיות וצמחייה. המטרה של עיר חיה זה בעצם שאיפה של כולנו לשמירת המאזן האקולוגי בעיר ולתווך את זה לכל העובדים, ושמירה על שטחים ירוקים, פארקים, גינות עירוניות, חיות הבר ומערכות אקולוגיות שמסייעות לכולנו ליצור סביבה חיה, בריאה ומגוונת. אנחנו מבינים שחיות הבר הם חלק באמת בלתי נפרד מהמערכת שלנו, ואנחנו ערים לזה שהגינון העירוני בעצם הוא
הוא פעולה מאוד מאוד קריטית בנושא השמירה על בעלי החיים, ובעצם אנחנו סוג של שינינו תפיסה שזה לא רק פעולה אסתטית, אלא צריך גם לשלב את השמירה על הטבע המקומי וחיות הבר. לגינון העירוני באמת יש השפעה ניכרת על גם מגוון המינים של חיות הבר, החי והצומח בעיר, והכל קשור להכל, אם זה סוג הצמחייה הנשתלת, אם זה אופי הגינון, אם זה המענה שאנחנו מקבלים מהאדריכלים, מענה למה שחיות הבר צריכות למעשה בשטח באופן ישיר ובאופן עקיף. פה יש תמונה נחמדה שצילמתי בבריגדה היהודית, פינת כנפי נשרים של פרחי בר, פרגים וציפורניות. פעילויות, אני אכנס למעשה לתכלס. אנחנו מקיימים, התחלנו לקיים סדרה שלמה של פעילויות לשמירה על עיר חיה. הדבר הראשון שהתחלנו לעשות זה ימי עיון והדרכות מעשיות עם הצוותים של אריאלה בעיקר. הדרכות מעשיות לצוותי הגינון והגיזום, למעשה להגברת המודעות למה זה בכלל עיר חיה. הגוזמים הם תוך כדי הטיפוס על העצים ועל הטרקטורים ועל המנופים, הם נתקלים בהרבה דברים שרואים מלמעלה ולא רואים מלמטה. ואנחנו ממש עשינו להם הדרכות מעשיות, איך מזהים קינים, איזה סוגי קינים יש, איזה סוגי ציפורים יש, איך לזהות חיות בר במרחב העירוני. איך הייתה לנו דילמה שאני יותר אפתח עליה בהמשך אם יהיה זמן, על הפחתת גיזום בעונת הכינון, שזה מרץ עד יולי. עד כמה אנחנו יכולים להתחשב בציפורים, יש לנו גם שיקולי בטיחות שאנחנו חייבים להתחשב בהם. בנוגע למניעת ריסוסים בחומרי הדברה ברחבי העיר, זה אנחנו כבר שנים לא מרססים בעיר. בשקופית הבאה אני אראה איזה אתגרים זה מוביל אותנו. מניעת עבודות כלים כבדים באזורי הגינון והבר, אריאלה דיברה על זה, אנחנו ממש נמנעים כבר בשנים האחרונות מלהכניס טרקטורים לתוך השטחים הפתוחים ולחשוף את הקרקע. כבר לא עושים את זה, פעם היה נהוג בעיריות, אולי יש רשויות שעדיין ממשיכות עם זה, לעשות סוללות עפר ולחשף את כל הקרקע. אנחנו כבר לא עושים עם זה היום, בשיתוף אגף שפע אנחנו מכניסים טרקטור מיוחד שבעצם רק חותך את עשבי הבר ומשמר ככה בצורה הזאת את הזרעים ואת כל מחזור החיים, וכמובן גם אנחנו מאפשרים לאנשים לבוא ולעשות ליקוט בשטחים הפתוחים, שזה פשוט מדהים. טיפוח הטבע העירוני ומרחב המחיה של חיות הבר, מעופפים, חרקים ועוד, אנחנו שמים על זה דגש. דבר נוסף שאנחנו עושים זה שתילת צמחים צופניים ליצירת מסדרונות אקולוגיים לפרפרים ולדבורים. אנחנו משתמשים בצמחים שמייצרים פרחים צופניים מסוגים שהפרפרים והדבורים אוהבים ונמשכים אליהם, ואנחנו גם גוזמים בהתאם את הצמחים. אנחנו כבר הפסקנו עם השיטה, שוב, זה כבר בשנים האחרונות, הפסקנו עם השיטה שהגננים מגיעים וכל שבוע מחליקים את הצמח ועושים ריבועים ומשולשים וצורות עם הצמחים. זה הפסיק. אין לנו כמעט כבר את הדברים האלה. אנחנו בערך אחת לשנה מגיעים, עושים גיזום בסביבות פברואר, אנחנו עושים גיזום רציני כדי לעודד את הצמיחה, כדי לעודד את הפריחה, ואנחנו לא נוגעים יותר בצמח. זה גם מאפשר מרחב מחיה לבעלי החיים להסתתר, וזה גם מייצר פרחים, גם ליופי וגם שוב לפרפרים, דבורים, חרקים וכו'. אנחנו עכשיו נמצאים בתהליך של
מעבר מצמחייה עונתית לצמחייה רב-שנתית, למניעת הפרעה לסביבת הגידול של חיות הבר. זה איזשהו פרויקט די גדול שאנחנו נכנסים אליו. עשינו בלא מעט מקומות, ולא רק בפארקים, גם בשצ"פים, הקמת נקודות שתייה והאכלה לציפורים, דבורים וחרקים, שזה נורא נחמד לראות את זה, והם באים, וזה סיפוק ענק לראות את זה. נטיית עצי פרי ושיחי פרי לעידוד אוכלוסיות ציפורים, דבורים וחרקים. רגע. צמחי הבר וחיות הבר, יש פה שקופיות נחמדות. הצו שאנחנו רואים פה זה תמונה שצילמנו, יש לנו שטח של טבע עירוני שאנחנו שומרים עליו, שבית ספר אימץ אותו, ואנחנו עושים שם פעילויות עם הילדים ללימוד הטבע. שיתוף פעולה עם אגפים נוספים בעירייה, זה דבר שהוא מאוד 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 חשוב להצלחה. בלי שיתוף פעולה עם גורמים אחרים בתוך העירייה ומחוצה לה, העסק הזה לא יכול לעבוד. חייב שיתוף פעולה של כולם. אם זה של אגף שפע, שאנחנו הצלחנו ביחד בעצם מה שדיברנו קודם, למנוע את העבודה של הכלים הכבדים בשטחים הפתוחים שהם מהווים אחוז ניכר ממרחב המחיה של בעלי החיים, תברואה במניעת שימוש בחומרי הדברה. אנחנו גם לא מרססים יותר את דובון הכורים החמוד שמסתובב עכשיו אחרי הגשמים, מסתובב בשטחים הפתוחים, ואנשים נלחצים ותלונות מוקד בלי סוף שחושבים שזה תוואי התהלוכה. אנחנו לאט לאט הצלחנו ללמד גם את הגננות וגם את התושבים שדובון הכורים זה לא תהלוכה נאורן, והוא לא מזיק לאף אחד, והצלחנו להביא לזה שלא מרססים אותו יותר. חינוך, אחד הדברים החשובים ביותר, הטמעת המודעות לנושא בגני הילדים ובבתי הספר, לחנך את הדורות הבאים לשמירה על הטבע, כמובן בשיתוף פעולה עם איכות הסביבה להגדלת המודעות. עם הווטרינר העירוני הוזכרו פה החתולים, איך אנחנו יכולים לבסט את הריבוי הטבעי של החתולים. מנהל הנדסה בתכנון עתידי של העיר, גם את זה הזכרנו בנושא של שיתוף האדריכלים. הסברה לתושבים, דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. אנחנו נמצאים בקשר שוטף עם הדוברות, ואת כל הפעולות האלה, אם אנחנו לא נדברר אותם ונייחצן אותם ונביא אותם למעשה לסדר היום, זה לא יכול להצליח בלי זה. ותרבות הדיור גם מוזכר פה, יש לנו קשר טוב עם מחלקת תרבות הדיור שאחראית למעשה על כל מה שקורה בבניינים המשותפים, שזה גם הרבה מאוד גינות והרבה מאוד חשיבות להרחבת המודעות גם בגינות שלהם. יש פה בעלי כנף בפארק שחיים ממש בקביעות שם, בפארק הרצליה. אוקיי, ביקשו ממני להקדיש שקף אחד בעצם לאתגרים שאנחנו מתמודדים איתם בהכנסה של כל הפרויקט הזה. אז הנושא של מניעת טביעה ללא שימוש בחומרי הדברה. תראו, אני אמרתי בתחילת הדברים שיש לנו 2,000 דונם גינון. ההסבייה, בעיקר הסביית החורף, היא משתלטת בצורה מאוד אגרסיבית על שטחי הגינון ועל החורשות, ואנחנו לא מרססים. אנחנו עושים איסוף ידני וסלקטיבי. והאתגר הוא שזה עתיר בעבודת ידיים, זה עלויות גדולות. אין לנו עובדים, אנחנו לא בגנים הבהאיים שיש שם עובד אחד למטר, אנחנו במפתחות אחרים לגמרי, וזה מאוד עתיר עבודת ידיים, וזה לא פשוט, זה אתגר שאנחנו בעצם צריכים
להחליט מה אנחנו עושים עם כוח האדם הקיים שלנו. עידוד אוכלוסיית דבורים ופרפרים, הפעולה היא שתילת צמחים צופניים ויצירת מסדרונות אקולוגיים, אבל אנחנו מקבלים הרבה תלונות מוקד מתושבים ומגננות, גננות של גני ילדים, ועל אנשים שפוחדים מדבורים, ותעקרו לי את המליה שפורחת לי עכשיו כי היא מביאה לי דבורים, ותעקרו אז אנחנו עוסקים המון בהסברה, ואנחנו משתדלים לשמור על האינטרסים של האוכלוסיות של הדבורים והפרפרים באמצעים שעומדים לרשותנו, כי אם אנחנו לא נשמור על זה, אז מי ישמור? שמירה על כינון ציפורים, גיזום בין עונות הכינון, אנחנו משתדלים מאוד להפחית את הגיזום בין מרץ ליולי. הרבה פעמים אנחנו רואים שזה מתנגש עם שיקולי בטיחות, אבל אנחנו תמיד לפני שאנחנו גוזמים גם את הקינים, אנחנו מסתכלים בפנים, אנחנו בודקים, ואנחנו עושים את הכל בשביל לבצע כמה שפחות גיזום, וכמה שיותר להשאיר את הקינים. אפשר לראות, אני לא הספקתי להכניס את זה למצגת, אבל דוגמה טובה היא אי תנועה בהרצליה, שהוא כולו שתול בדקלי וושינגטוניה גבוהים מאוד, שגזמו אותם, את כולם, ניקו להם את הענפים היבשים, ובעץ האחרון יש כינון של דררות או הנזירי, התוכי הנזירי, את העץ הזה השאירו ולא נגעו בו, ורק אחרי שהיינו בטוחים שהקינים ריקים, אנחנו השלמנו את העץ האחרון. יצירת חומר אורגני למניעת התאדות הלחות ושמירת לחות וטיוב בקרקע, זה אומר שאנחנו די הפסקנו לגרף, בגינון ציבורי, עירוני, זה ממש לא מובן מאליו, כי זה יוצר קונפליקט של תושבים שחושבים שזה לכלוך, ורוצים לראות אדמה חשופה, ומתייחסים לזה כשלכת לא רצויה, ואנחנו כל הזמן עוסקים בהסברה. עידוד צמחיית פרחי הבר, יש לנו המון חורשות בעיר, וגם שמורות טבע שאנחנו זורעים בהם פרחי בר, ומשנה לשנה הם גם עושים זרעים, ואנחנו גם מגבים אותם בזרעים נוספים וחדשים. ופה יש אתגר, מכיוון שאנחנו לא נוגעים בצמחיית הבר עד שהיא מתייבשת לחלוטין, עד שכל הזרעים של הטורמוסים התייבשו, והתרמילים נשרו, והפרגים סיימו, והציפורניות סיימו, והכל יבש, אנחנו לא ניגע עם חרמישים בחורשה. ויש פה בעיה של כיבוי אש, כי זה תמיד פחות או יותר מתקרב כבר לל"ג בעומר, וכיבוי אש פוחד משריפות, ותושבים פוחדים מנחשים, ואנחנו צריכים להתמודד עם הבעיות האלה, שזה לא פשוט. ודבר אולי אחרון, זה שימור מקורות מזון לציפורים, עטלפים וחרקים. הפעולה היא גיזום סלקטיבי בעונות שאין פרי, ויש פה דילמה בעצם בגיזום בעיקר של עצי פיקוס שמייצרים המון פירות, ופירות שנושרים על המדרכות וגורמים לדבק כזה, והטלפים באים וניזונים מהפירות האלה, ואנחנו, או תותים, יש לנו עצי תותים טעימים נורא, והטלפים גם אוהבים אותם, ולמי בעצם, במי תתחשב? בתושב שמתלונן על הלכלוך, קוראים לזה לכלוך, אני אשתמש במינוח הזה, או שאנחנו נשאיר את זה לטלפים, אז באמת זה בעיה.
ותושבים לא מקבלים לא תמיד מקבלים את ההסברים שלנו. בחרתי להראות שקף של מערת הטלפים בהרצליה. זאת מנהרה רומית עתיקה, שהטלפים בהרצליה ובכל הסביבה בעצם, שם זאת המערה שלהם. בעבר היו מדבירים את הטלפים במערה בכל מיני שיטות. כמובן שהיום הטלפים היא חיה מוגנת, ואף אחד לא מתקרב לשם למערה. המערה מהווה מקום מחיה עבור הטלפי פירות ובעיקר, והטלפי חרקים לא הרבה, אבל יש לנו המון הטלפים בעיר. דבר נוסף שאנחנו מאוד מפתחים זה חורשות לימודיות לגני ילדים ירוקים ויצירת קהילה. אנחנו הגדרנו ביחד עם אגף החינוך, אנחנו הגדרנו לא מעט חורשות שבהם הילדים יוצאים מהגנים ולומדים בהם בתוך החורשות. נתנו להם בעצם שמנו את כל הפסיליטיז שיאפשרו בעצם למידה נוחה ונעימה בשהייה של מספר שעות בתוך החורשות, אם זה זריעת פרחי בר, אם זה שולחנות לשבת, איזשהו ארון כזה למחצלת לילדים, כי היה לנו מאוד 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 חשוב שהילדים בעצם יבואו וילמדו על מה שיש בחורשה, גם מבחינת הצמחים וגם מבחינת החיות הבר. יש תיבות כינון בחורשות האלה, ויש בית מלון לחרקים, ויש זחלים כאלה ואחרים. אנחנו בכל החורשות האלה אנחנו לא מאפשרים כניסת כלי רכב. זה צמחים צופנים, מושכי פרפרים ודבורים. סיכום ומסקנות להצלחה. אחד הדברים הכי חשובים זה בעצם הרתמות הנהלת העיר לפרויקט. חייבים, לי יש מזל שההנהלה שלי היא בעד כל הפרויקט המדהים הזה, אבל זה לא מובן מאליו. לאור האתגרים שאני הצגתי פה, שהם די תובעניים, צריך להציג את זה בצורה, צריך לחשוב איך מציגים את זה, איך רותמים את הנהלות העיר לפרויקט. לדעתי כולם בסופו של דבר ייכנסו לזה ברמה כזו או אחרת, אבל זה לא פשוט. דבר נוסף שהגענו למסקנה שאנחנו צריכים בעצם לקבוע איזשהו נוהל, בניית נוהלי עבודה, ולקבע את זה באיזשהו מסגור של תוכניות עבודה מסודרות לשמירה על עיר חיה, שזה לא יהיה בעצם קשור לאנשים, כי אם אני מאוד מיינדד לדבר הזה אבל מחר אני לא פה, אז שמי שבעצם בכל מקום שתהיה המשכיות וסוג של זיכרון ארגוני לפרויקט. ניהול המרחב הציבורי בצורה מאוזנת ומתחשבת, זה טיפ שאני חושבת שהוא חשוב. זה אומר בסופו של דבר שלא ללכת בצורה קיצונית לשום דבר, גם לא לפרויקט הזה. אם אנחנו הולכים ומשתמשים בכל התותחים בבת אחת ואנחנו לא מקשיבים ולא איזה והכל בבום וטרח, זה יכול ליפול, זה יכול לעורר סוג של אי לגיטימציה או התנגדויות כאלה ואחרות, וצריך לעשות את זה בצורה מאוזנת ומתחשבת ולא להגזים, לאט לאט. ודבר אחרון זה יצירת מודעות לחשיבות של הפרויקט בשיתוף הקהילה. היום כל הנושא הקהילתי הוא מאוד משמעותי, לשתף את כולם, לערב אותם, לשתף אותם בפעילויות, בטבע, להסביר להם, וזה מאוד יתרום להצלחה. זהו, עד כאן. תודה רבה. גלית, המון המון תודה. אנחנו קצת בבעיית זמן,
אבל אני כן רוצה לאפשר שאלה אחת, ואני גם רוצה להגיד לך שממש ניכר שהלב שלך בתוך הפרויקט, וזה כל כך מתבטא, וזה כל כך נכון. יש כמה שאלות, יש שאלה שאני חושבת שתוכלי לענות עליה בטקסט, אז אני שנייה מדלגת עליה, אני רוצה להפנות לך את השאלה האחרונה שנשאלה. שואלת נועה, האם יש לכם הנחיות גם לקבלני גינון חיצוניים? כי אנחנו יודעים באמת שאחת הבעיות בגינון בר קיימא זה הסוגיה הזאת של המכרזים, אז היא שואלת האם יש דרישות מיוחדות במכרזים לקבלנים, ואני אוסיף שאלה, אם יש, האם תוכלי לשתף אותן או לשלוח לנו אחרי המפגש, אני יכולה לשתף אותן עם כל המשתתפות, ולאחר מכן נעבור ישר לדוריס, ואני אשמח אם תמשיכי ותעני בצ'אט למי ששאל עוד שאלות. אז אני אגיד בכמה מילים שבמכרז, המכרז הוא די סטנדרטי, המכרז שלנו, אבל אנחנו כל הזמן עובדים בהסברה. יש לנו הכשרות קבועות ויש לנו ימי עיון קבועים שאנחנו עושים, אנחנו נפגשים עם האנשים, עם ראשי הצוותים מהקטן ועד הגדול, ואנחנו לאט לאט מכניסים להם את הנושא הזה, ואני שמחה להגיד היום שאנשים ממש כבר מודעים ועובדים בהתאם. כמובן שפה ושם אנחנו צריכים כמובן כל הזמן לעבוד בזה ולתזכר ושוב להראות, ובחורף יש קצת יותר זמן אז אנחנו שוב מכנסים אותם ועושים להם בתוך גינות תצוגות תכלית כאלו ואחרות, והעיקר הוא השיתוף ולהסביר להם. זה מאוד מאוד יפה לראות כמה שברגע שאנחנו משתפים אותם בתוך הפרויקט הזה ומסבירים להם את הרציונל ומראים להם כמה זה חשוב וכמה החיות המתוקות האלה חייבים לשמור עליהם, כי באמת אנחנו לא יכולים בלעדיהם, ורואים איך לאט לאט מאיזשהו סוג של הסתייגויות ומה את עושה לנו עוד יותר עבודה, הם נרתמים לעניין, הם מדברים על זה אחר כך, רואים את זה בשטח בפעולות שלהם, וזה ימשיך, וזה עובד, זה עובד. אז בעצם את אומרת לבוא בטוב. אני באמת רוצה שנספיק לשמוע גם את דוריס, אז ממש ממש תודה ותשארי בבקשה איתנו, כי אני יודעת שיש הרבה אנשים עם שאלות. אנחנו רוצים לשמוע איך זה עובד, הילה התייחסה בפתיחה, אלא באמת להבדלים בין העיר לממשל הדו עובדי, איך הדברים האלה מתבטאים, איך גינון מקיים וחשיבה מקיימת על גינון מתבטאת במרחב הכפרי. אז הזמנו את דוריס, מקווה שאני אומרת את השם שלך נכון, למרות שהוא יותר פשוט משלי, דוריס שהין אסקלד, נכון? תתקני אותי, מנהלת מחלקת קיימות במועצה האזורית עמק הירדן. דוריס, אנחנו איתך. אז שלום לכולם, אני דוריס, רק ברשותכם אעשה שיתוף למצגת. מוזמנת. גם אצלך זה לא תצוגת הצגה. הנה, מצוין, מושלם. יופי, מצוין. אז שלום לכולם, אני כמו שאמרתי דוריס, מנהלת מחלקת קיימות באגף תפעול ושפע במועצה האזורית עמק הירדן. להבדיל מעיריית הרצליה, לנו רוב השטחים הציבוריים הם ברשות של היישובים ולא של המועצה, וזה מביא אותנו לאתגר אחר לגמרי. אני רוצה להגיד, גם כאן יש לי שותפים רבים, גם בתוך המועצה, אם זה מנהל מחלקת שפע שהוא אחראי על הגינון בעצמו, ואם זה אגפים אחרים, וגם השותפים המרכזיים שלנו זה ממשרד החקלאות, במיוחד רונזה אמרה, שהיא משירות ההדרכה בתחום הנדסת הצומח, שליוותה אותנו בכל התהליך שתכף אדבר עליו. חשוב לי להגיד מרגע אנחנו יצאנו לדרך הזאת לפני איזה 4 שנים, במטרה, זה היה כאילו בתכנון אחר, בראייה יותר רוחבית של לבנות מסמך של היערכות המועצה להתמודדות מול שינויי האקלים, וכל הצורך הזה. מתוך זה אנחנו יצאנו גם לראות מועצות שכנות, מקומות אחרים, מה עושים בנדון, ובין אחד הדברים שנתקלנו בהם וראינו אותם, זה איך עוברים יישוב שלם שעובר לגינון יותר מקיים וחוסך יותר במים, עם צמחייה יותר מותאמת, וכל התהליך הזה, וממש קסם לנו שזה אחד מתוך כמה שלבים שאנחנו מתמקדים בהם ומתקדמים בהם בנושא. סליחה,
מתוך זה אנחנו התחלנו את התהליך עם, כמו שאמרתי, עם מנהלי האגפים ומחלקות בתוך המועצה, שעשינו סיור שטח ולמידה, ואחר כך כתוצאה מהתהליך הזה בא שיתוף הפעולה והכרת האפשרות הזאת שאנחנו יכולים כן להיעזר במשרד החקלאות ובשירות הזה דרכם. מתוך זה הרחבנו את התהליך, רצינו לרתום את היישובים ולהכניס את זה לתוך היישובים, לכן פנינו בראש ובראשונה למנהלי הקהילה, בתוך המפגשים שלהם עשינו יום של הרצאה וחשיפה של כל הנושא, מה זה גינון מקיים בכלל, כי גם מנהלי הקהילה הם לא אנשי מקצוע בתחום הזה, וניסינו לרתום אותם מהצד שהכי, איך נגיד את זה, יותר קרוב אליהם, שזה איך לחסוך להם בעלויות, שיכולים לחסוך את העלויות האלה, אז נכנסנו מהחלון הזה. לאחר מכן פנינו לגננים עצמם שנמצאים בתוך היישובים, כל יישוב יש לו לפי מתכונת כזו או אחרת של גינון, ועשינו להם יום עיון, ואיך שראינו שזה כן מתפתח ויש מענה ויש העלאת הצורך ורצון של ללמוד ולקדם את זה יותר, אז גם פנינו לייעוץ, כל הזמן מחזר לאחורה, לייעוץ אישי של היישוב עצמו. לייעוץ אישי, תכף ארחיב עליו. במקביל לכל זה חשוב גם לנו להגיד שמ3 שנים והלאה התחלנו לעשות ולהיכנס לתוך היישובים עצמם ולעשות את הסקר עצים והגיזום הבטיחותי של העצים האלה בשטחים הציבוריים בתוך היישובים. כאן למשל רואים עץ חולה בתוך מסדה שעבר כריתה בחורף האחרון, ואחרי זה הגענו ממש בחודש האחרון, בחודש פברואר, סיימנו את סבב הייעוץ האישי ליישובים. במהלך הסבב הזה פנינו יחד עם משרד החקלאות, פנינו ליישובים, להנהלת היישוב, לכל הוועדים שיש, שאנחנו רוצים להוביל את המהלך הזה, לבוא אליכם לתוך כל יישוב, להסביר על החשיבות של מה זה גינון מקיים, מה זה דורש מכם, מה זה בעצם, איך זה ייראה בשטח. נכנסנו לכל יישוב ויישוב שכן נרשמו, לא כל היישובים נרשמו צר לי, אבל 3/4 מהיישובים כן השתתפו בתהליך הזה. בתוך היישובים השתתפו גם מנהל הקהילה, מנהל התשתיות, הגננים המקומיים בתוך כל יישוב, ועשינו איתם ישיבה, דיברנו על מה הם עושים בתהליך הזה, ואיך ועשינו במהלך הסיור, עברנו על רוב העצים, המדשאות, סוגי הצמחייה שיש להם ביישוב, ואיך ניתן להתאים אותה יותר ויותר גם לאקלים, גם לחסוך בעלויות שלהם, כל התהליך הזה, ואיך אפשר, וגם במהלך הזה הם קיבלו גם את האפשרות להמשיך את הייעוץ והליווי האישי ממשרד החקלאות בחינם לגמרי, לכל אורך הדרך, ורק מוזמנים לתקשר מולם ולעשות את התהליך הזה. לשמחתי, חלק מהיישובים הם ממש בשלב מאוד מתקדם בגינון המקיים, עם כל הצמחייה, הכל מכוון אקלים ומכוון חשיבה עמוקה בתוך כל התהליך, וחלק לצערי הם עדיין בתחילת הדרך, וזה כאילו ההכשרה הזאת וההדרכה הזאת והחיבור הזה וחשיפת הידע היא מאוד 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 חשובה להוביל אותם לתהליך. ותוך כדי כל המפגש הזה היום אני חושבת גם כאילו כן גם לחוץ לנו להכניס את ההתייחסות גם לבעלי החיים הקיימים, שזה גם חסר לנו עדיין, ואנחנו בתחילת כל התהליך הזה של גינון מקיים, ונשמח מאוד גם לשלב את החלק הזה בתוך ההכשרה של הגננים והיישובים, וזה מוביל אותי לצעד הבא והאחרון, בנוסף לליווי היישובים האישי והמשכת כל יישוב איך הוא רוצה להרחיב ולהתקדם עם זה, אנחנו גם לא מפסיקים שם, אנחנו ממשיכים ללוות אותם ולהנגיש להם את ההכשרות וההדרכות. במרץ הקרוב יש לנו הדרכה ספציפית אצלנו כאן בחודש הזה בתוך דגניה א', נדגים להם מה זה גיזום בעצים גבוהים, איך עושים את זה, למה חשוב לעשות את זה, וגם עכשיו אנחנו גם נדגיש ונרחיב את זה גם על כל בעלי החיים הקיימים, מה אפשר לעשות, מתי ניתן לעשות,
כל הדגישים והדברים החשובים שעלו כאן, אנחנו נשמח לקדם ולהמשיך ולקדם את זה בתוך המועצה שלנו. אז תודה רבה לכם. דוריס, ממש ממש תודה, ואני רוצה לציין שציינת כאן שני היבטים שמאוד מאוד חשובים. קודם כל דיברת על ההיבט הכלכלי, זה חלק גדול ממה שמטריד ומעסיק גם את הרשויות המקומיות וגם כמובן את הקבלנים וכו', וגם את החיבור של זה לנושא של היערכות למשבר האקלים. אני חושבת שזה חיבורים ממש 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 טובים ונכונים. זה יכול להיות באמת מרכיב משמעותי בתוכנית הערכות, וכמובן אנחנו יודעים שהרבה רשויות, גם עירוניות וגם לא עירוניות היום, נמצאות בתהליך או של כתיבה או של עדכון או של יישום תוכניות הערכות, והחיבור הזה הוא ממש משמעותי. אנחנו נשמח לפתוח לשאלות, ומזמן שאנחנו חושבים שאלות לדוריס, ולא ראיתי בצ'אט, אלא אני רוצה להזמין את דוקטור גל זגרון, שנמצא איתנו כאן להיות המגיבה הראשונה. גל מייצגת את החיבור המעניין בין העיסוק בנושא הזה ברמה הלאומית לעיסוק בנושא הזה ברמה המקומית. היא ממש עכשיו סיימה את תפקידה במשרד להגנת הסביבה, הייתה מנהלת מדע ומחקר בלשכת המדעית הראשית, אבל בעיקר עסקה בין היתר בנושאים האלה של מגוון ביולוגי, ועכשיו היא נכנסה לתפקיד ניהול היחידה הסביבתית בעיריית רמת גן. אז החיבור הזה הוא מתבקש. אז גל, תגובה קצרה שלך, ואז תרגישו חופשי לשאול שאלות. מאיה, תודה רבה. אתם שומעים אותי בסדר? אני עם אוזניות חדשות. מצוין. אז ממש תודה רבה למאיה ולפורום ה-15. אני באמת מומחית בריאות ציבור וטרינרית, ואני מקדמת גישה שהיא נקראת גישה בריאות אחת, שזו גישה שמאחדת בין הבריאות שלנו לבריאות של הסביבה ולבעלי החיים, ואני שמחה נורא להצטרף לכוחות המקומיים בעיריית רמת גן. אני עדיין חושבת על המדינה אבל כאחת, כמו שאני תופסת את הבריאות שלנו כאחת, והחיים הבריאים שלנו באמת יכולים להתאפשר רק בסביבה בריאה, והסביבה כוללת גם את הבריאות של, כמו שאמרתי, גם הבעלי חיים וגם הצמחים וכל המערכות האקולוגיות. ואני רוצה להצטרף למה שאוהד הצופה אמר בקריאה לגבי הייחודיות של מדינת ישראל לאקולוגיה העולמית. מתוך כל השטחים של העולם זיהו כ-2.4% הוטספוט למגוון ביולוגי, וישראל בתוך ה-2% האלה. אז אני מציעה לכם, מזמינה אתכם לקרוא על biodiversity hotspot, יש לזה כל מיני מקורות, ולזכור שאנחנו גם לצערנו הוטספוט לשינוי אקלים, שזה פחות סבבה, וזה איום מאוד גדול על המגוון הביולוגי באמת הייחודי שיש פה. אני בתור ילדה בנגב זוכרת שהיינו רואים פשושים כמו שהיינו רואים דרורים, והיה גן פשוש כמו שהיה גן דרור, והיום נשארו רק הדרורים, ולהגיד שאפילו הדרורים הם נחשבים מין מתפרץ, ואפילו מוגדרים בחוק כמזיקים לאדם, בחוק המדבירים. ומילה אחת על הדברה, כי ניהלתי במשך 4 שנים את אגף מזיקים והדברה. אחת הסוגיות הבין-ממשקיות הגדולות עם הדברה זה חומרי הדברה שגורמים להרעלות של חיות בר, בעיקר נכון חומרי הדברה חקלאיים אבל לא רק, ואנחנו יודעים גם שהדברה הגננית, וזה נורא יפה לראות את הפרויקטים גם בהרצליה וגם בפרויקט האחרון, שהחומרי הדברה ובעיקר בהדברה הגננית פוגעים גם בפרוקי רגליים, והציפורים הם אלה שאוכלות את הפרוקי רגליים. אז לצד הגיזום באמת חשוב מאוד לחשוב על איך להפחית את ההדברה בעיר ואת ההפחתה בשימוש קוטלי עשבים, ואיך להועיל לבריאות של המערכות האקולוגיות ולבריאות של התושבים. אז ממש תודה. תודה גל. אחרייך אנחנו מזמינים את אריאלה שרצתה להשלים משהו, ולאחר מכן נועה גולן, מנהלת היחידה הסביבתית ברמת השרון. כן, אז קודם כל רציתי, כאילו, היה חשוב לי, מאוד חשוב לי להדגיש שמי שבעצם עזר בסיוע ככה לכתוב ולשים דגשים על המדריך לתכנון, אני גם שמתי לכם את זה בצ'אט, המדריך לגינון, סליחה, כן, גינון, תודה שקט, זה בעצם דבי לרר וגם עודד שלף, שאני מניחה שכולכם מכירים, והוא גם אולי עובדים במשותף, אז הם חלק בלתי נפרד, וכמובן הרבה מקורות ומומחים מהארץ ומהעולם גם. ובנוגע לעיר חיה, גלית גם דיברה על זה הרבה, גם אני, אז בעצם עיר חיה נמצא עכשיו, הוא לא נוגע רק, זה פרויקט שלא נוגע רק בגינון כמו שאמרתי, אלא בהרבה היבטים נוספים שהם חלק מהמערך העירוני או של המועצה, ואנחנו בעתיד מתרחבים, זאת אומרת אנחנו ממש לקראת התרחבות ולעבודה עם ערים נוספות, אז חשוב לי שתדעו את זה, ושיום אחד אולי תוכלו גם אתם להצטרף לעיר חיה. אז תודה רבה. נועה. שלום לכולם, תודה רבה באמת על המפגש. אני רוצה לשתף, אני דווקא מאוד מתרגשת לשתף את זה,
כי בדיוק תוך כדי המפגש שלכם קרה אצלנו בבוסתן פה ליד של המחלקה שלנו תופעה מאוד מאוד מיוחדת. אני רוצה לשתף אתכם שנייה, תרשו לי. רגע. אני אנסה לשתף את זה. אוקיי, שנייה. הזום לא לטובתנו היום, אני רואה. והזום. הנה. אתם רואים את המסך שלי? הוא שחור כרגע. הנה, עכשיו עובד. רואים את ה... אוקיי, אז הנה, אז אני אפעיל את הסרטון, אני אסביר אולי תוך כדי, זה מאוד מתחבר. אני מקווה שאתם מצליחים לראות. רואים. מה שרואים, קודם כל זה הבוסתן של המחלקה שלנו, של איכות הסביבה, מה שרואים זה בעצם תופעה שנקראת התנחלות, יש לנו כוורת דבורים ביודינמית במחלקה, בבוסתן, ומה שרואים כרגע זה תופעה של התנחלות, כשבעצם חצי מהנחיל יוצא מהכוורת יחד עם המלכה הוותיקה, ומחפש מקום חדש, מחפש כוורת חדשה, והחצי השני נשאר עם מלכה חדשה בתוך הכוורת. אז זו תופעה מקסימה ומדליקה, רואים מעוף מטורף של כל הדבורים, ואחר כך הן גם מתנחלות באופן זמני על איזשהו ענף של עץ, רואים ממש נחיל גדול. אז אגב, מגוון ביולוגי וטבע עירוני ואקולוגי וכולי, אז רציתי לשתף, זה ממש קרה עכשיו. וואו, נועה, האמת שזה ממש מקסים. זהו, אנחנו ממש לקראת סיום, אז אם מישהו רוצה לשאול שאלה, ואני כן אגיד, ביחס לשאלה, כתבתי בצ'אט שאלה של ציפי, אנחנו התמקדנו היום בכוונה בכל ההיבטים של גינון וגיזום, וכדי לתת לזה את הפוקוס במיוחד לאור המועד והרלוונטיות, אנחנו כן נרצה לעסוק בנפרד בהיבטים של פיתוח תשתיות ותכנון ובנייה, אז אנחנו הפעם לא נתעסק בחלק הזה, להפך, וגם אנשי מקצוע, אנשות המקצוע שעוסקים בזה הם לא כאן, אז זה פשוט לא יהיה הוגן לעשות את זה. אל דאגה, תצא הודעה, פשוט עוד לא קבענו מועד למפגש הזה. אז אל תדאגו, ברור לנו שכמו שאמרנו בהתחלה, הרבה פעילות של הרשות המקומית משפיעות על הטבע והחיות, ואנחנו נעסוק בהיבטים נוספים. שאלות נוספות, ואם לא, אנחנו נשמח להגיד תודה לכולן ולכולם, ולסגור את המפגש. אז תודה לכם, מי שנרשם בטופס יקבל את החומרים, מי שלא נרשם, יש לכם עדיין הזדמנות, וברגע שבכפוף לאישורן של הדוברות והדוברים, אנחנו נפרסם את המצגות ואת החומרים ואת ההקלטה, ונסיים בתודה מדהימה לשקד ולהילה אקרמן, השותפות המדהימות, וכמובן להדס בר-המלי מפורום ה-15. הילה, את רוצה להגיד משהו? אני רואה אותך במיוט פשוט. את עדיין במיוט. אוקיי, אז נראה לי שזה לא אלינו, או שיש בהם המיוט, אז תודה רבה לכולן. גם מאיה והדס והילה, ומזכירה שוב שיש את שבוע חיות בר, אם מישהו רוצה להיכנס היום אחר צהריים להרצאה עם כל המשפחה, אז מוזמנים, אני שולחת פה את הקישור. אני רוצה גם להגיד משהו, או מאיה אפשר להגיד משהו גם? תשלחי שקד, תודה. כן, ליאב. מאיה? משהו, אפשר משפט אחד? קודם כל אני ממש שמח לראות את כל מה שהוצג, זה באמת עבודה מדהימה, והיופי הוא באמת שלחיות בר אין גבולות. וככל שזה יעשה יותר ויותר בערים, וגם אנחנו עושים המון פעולות גם בנושא של שמירה על המגוון הביולוגי, ופעולות גם בגני יהושע וגם בעירייה עצמה, והיופי שבאמת אם זה יתפשט לעוד ערים, בעצם אנחנו נחזק את הרשת בעצם בין עירונית, המטרופולינית, ונעשה רק טוב. אז אני ממש שמחתי לראות את כל המצגות ואת כל העבודה, זה כיף שאנחנו כולנו נכוון את החץ לכיוון הזה, ונצליח עוד ועוד. תודה ליאב, וכמובן שגם ליאב שותף מרכזי, וקיימנו בהדרכתו כמה סיורי טבע עירוני, ואנחנו מקווים לקיים עוד. זהו, תודה לכולם. תודה רבה. שקד שלך, אל תשכחו. בואו לשבוע חיות הבר. ביי, תודה. ביי. ביי. ביי.